יש מסבירים מה זה שכתוב לו ישמעאל יחיה לפניך. לכאורה מה, אברהם אבינו רוצה שישמעאל יחיה? מה הפשט לזה? כן, איך הבנת את זה? מה? שהוא לא יהיה, אבל הוא מתפלל לו ישמעאל יחיה לפניך. מה זה לו? הלוואי. כן, זה לו ישמעאל, הלוואי שישמעאל יחיה. מה, בגלל הפסוק הזה אנחנו סובלים הרבה. כן, זה שהוא ביקש. אמר לו, בגלל שביקשת? אז יש אומרים שאברהם אבינו ידע שישמעאלים ירצו להתאבד הרבה פעמים, אז הוא אמר שיחיו שלא יתאבדו. כן, זה הכוונה. לא ישמעאל יחיה, שהם לא יתאבדו על היהודים. מה? איך? בגלל מה? בעיקר זה בגלל העבירות שלנו, אולי זה קצת, רשימו. אבל... זה הייעוד שלהם, מה אתה רוצה? זה הייעוד שלהם. כן. מה? כן, אבל זה היה הילד העיקרי, וירק את חניכיו ילדי ביתו. כתוב שהוא שלח אותם, שלח את המתנות. מה? לא, נתן להם מתנות כתוב, שלח אותם, נתן להם מתנות. אמר שהוא אומר שהוא נתן להם את כל הכישופים, והבטיח להם... סנהדרין צדיק א' עמוד א', כן. והבטיח להם שמהכישופים לא יהיה להם נזק. נכון. אנחנו עם ישראל בקבלות, בלפות הבית, מתנות בעל כתוב בגמרא שאדם צריך להתפלל כשהוא פחר ידה. מה זה פחר ידה? אז הדעה המקובלת זה הכוונה ככה, כן, ככה או ככה, יש אומרים ככה. מה? ככה זה אסור לפי הקבלה, לא אסור לפי ההלכה, לפי הדין אין בעיה. לפי הבן איש חי אסור, הוא אומר שבפרשת פנחס, הוא מביא את זה בשם האריז"ל, כן. כן, כל האצבעות, אבל אם עושים ככה למשל, זה גם לפי שיטתם. גם אסור אפילו לתת לאשתו ככה. אבל לפי דעת... כלומר גבר ואישה שעושים ככה, גם לא. כן, לפי הפשט ודאי שאין בעיה. הרב אלישיב למשל, יש לו הרבה תמונות כאלה. שהוא עושה. לא, עושה הכל, הכל רגיל, ככה, כמו ש... כמה תמונות יש לו כאלה. כן, יש כאלה, אבל... הרב מלמדים שאתה רוצה להשרות ביטחון, כן. כאילו עושים ככה, אבל אנשים עושים ככה. הפוך, זה מראה... מה זאת אומרת? זה מראה קצת אולי גאווה אולי, לא? כן, אבל זה משהו ביטחון כאילו, שאדם רוצה... ביטחון על השני. מה שהוא אומר... כן. כי יש אומרים שאם אדם עושה ככה למשל, אם עושים ככה זה לחץ, מראים שדר לחץ, כל מיני... לא ככה, סליחה, ככה, עם האצבעות קמוצות. לא, אני מכיר, היה לי אחד כזה שיושב מולי ככה, כן. יושב ככה. כן, אבל... נקרא אסטרטיביות. כן. מה? מי? למה? ככה? למה דווקא ככה? לחץ? איפה ראית כתוב שהוא לחץ? רק כתוב שיצאו מהאצבעות, אבל לא ראיתי שכתוב לחץ. מה? כן, מהציפורניים, מהגמרא בסוטה ל"ו. כן, זה לא ראיתי שכתוב. יכול להיות, אם אתה אומר, יכול להיות. כל פנים, אז רבנו חננאל מסביר שפחר ידה, מה שכתוב בגמרא שצריך להיות פחר ידה, זה הכוונה ידיים מאחורה בכלל. גם זה לפי מה שהבן איש חי גם שם כותב שזה לא טוב. אבל לפי הפשט, רבנו חננאל אומר, אדרבה, ככה תתפלל. גם רבי יצחק אבואב כותב את זה, הבית יוסף מביא אותו בסימן צדיקי, שצריך להתפלל עם ידיים מאחורה. למה? להראות כאילו אין לי ידיים. עכשיו אני מתפלל 18. מה? כן. כן, זה להראות שמחה כביכול, זה הכוונה. כן. טוב, לפי הפשט, מה? כן, אמרתי, זה לדעת רוב הראשונים. אבל דעת רבנו חננאל, אחד מהפירושים שהוא מסביר פחר ידה, זה הכוונה ידיים מאחורה. להראות כאילו אני אפס, כאילו אני כלום, אין לי ידיים. כן, קנייה. שהאדם, הרי מה זה ידיים? ידיים זה עניין של מלאכה, מעשה. שהאדם עושה משהו בידיים שלו. לא, עוד פעם, אני רק אומר שיטה, אני אומר, מי שעושה את זה והוא מכוון לדעת רבנו חננאל, ודאי שיש לו דבריו דברי קבלה. כן? אז למשל, האדמו"ר מבית ישראל מגור, יש לו גם כן תמונות שהוא הולך ככה, עם הידיים מאחור. אפילו שהם היו...
מה? גורים היו עושים ככה. כן. עושים ככה, כן, ככה וככה. הם למדו ממנו כנראה. יד כשרה והיד ככה. אה? ככה, ככה. ככה. לא יודע איך הם עושים ככה. כן, כן. כן, נכון, נכון. כן, זה התמונות שלהם, נכון. ככה היה. אני זוכר, זה שלי היה גורי. כן. אתה אמרת למה עושים את זה ככה? מה? זה אמור להיות לו שתי משפטים. נכון. ולא, אתה רק שאתה, לא. באתי אליו בחלום, לכן הוא התעורר. על כל פנים... אה? מים. כן, כן. כן, 10 טיפות, בוודאי. היה צריך לצאת ממנו. כן. יש לי. תודה רבה. אז באמת זה העניין של... מה זה? נכון. המשכיל לדוד פרדו אומר שמתי הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם והשכם אברהם בבוקר, הוא אמר לו בעלות השחר. כתוב בירושלים בברכות פרק ד' הלכה א' שמי שמתפלל עם דמדומי חמה זוכה ליראת שמיים. ככה תוספות מבינים ביום הל"ז עמוד ב'. דמדומי חמה זה הכוונה מוקדם, זה הכוונה, הכוונה שהיא מתחילה לנוץ, לצאת החוצה. ככה זה הכוונה בירושלמי שם. אז באמת, כתוב בתחילת הפרשה, התורה מספרת לנו שאברהם אבינו הכניס 3 אורחים שהיו נראים לו כמו הערביים. אברהם מכבד אותם, מארח אותם כיד המלך. הוא לא ידע שבאמת האורחים שלו הינם מלאכים, וליתר דיוק הם היו מיכאל, גבריאל ורפאל. הגמרא אומרת שלאירוח הזה, נכון? היו השלכות על הדורות הבאים. בזכות האירוח זכו עם ישראל לאירוח עם בורא עולם בזמן שהם היו במדבר. הגמרא מציינת, זכרתי לך חסד נעורייך. אבל שלוט היה דיוקן של אברהם אבינו, נכון. כן, וסתם, עלה לי כבר גם השערה, אולי בגלל זה גם חטפו את לוט. כתוב שזה אברהם, אבל אז כתוב שזה מסתום. נכון, באמת, זה הסיבה, כתוב במפרשים. אבל זה מסתום. שלכן הוא רץ להציל אותו. למה אברהם אבינו כל כך רצה להציל אותו? מה, כזה רשע שאומר יפשי באברהם ואלוהיו, אתה טורח להציל אותו כל כך? אלא בגלל שהוא רצה שלא יחילו לשם, שיגידו, אברהם אבינו הלך לשבו אותו. אז נכון, זה התירוץ. כן, ככה מסבירים, כן. כתוב שהם באו לסדום, לקחו אותם לסדום. מה? כן, אבל הם לא עושים את החשבונות, הם באים לפי, אתה יודע מה זה רשעים, רשעים מסתכלים רק על החיצוניות, לא מסתכלים על הפנימיות. מה? מדרש רבה ראיתי רשום על הקלסתר. כן. אבל אם כתוב על זה... המפרשים, לא זוכר מי אומר את זה, אבל זכור לי שככה, כן, יש פירוש כזה ש... רצו את אברהם. כן. לקחו את לוט, הם לא יודעים שזה לוט. נכון. הם לא יודעים שזה לוט, מה יש להם לעשות איתו? כן. גם, הם יודעים שאברהם אבינו יטרח להציל אותו. הם יודעים שהוא דומה לו גם. אז הוא ירוץ וימסור את נפשו, וככה הוא ייפול לידם כפרי בשל. מה? כן. הם לא תמיד מגיעים עם כנפיים. הם לא מגיעים עם כנפיים תמיד. כשהם הגיעו פה לעולם הזה, הם הגיעו בלי כנפיים. החביאו את זה מתחת הגלימה. זה לא ממש כנפיים, זה רק משל. הכל זה רוחני. זה לא ממש כנפיים שאפשר לגעת בהם. זה הכל משל, לסבר את אוזנינו. מה? כן, הוא ראה אותם במציאות, אבל הם באו בגוף גשמי. הם לא באו, הם באו בדמות. הקדוש ברוך הוא נתן להם את הכוח לבוא כמוני כמוך. מה? כן. יש מחלוקת אם הם אכלו ממש או שהם היו נראים כאוכלים. יש אומרים שהם נראו כאוכלים. מה? כן, גם שם כתוב שהוא רק שרף את האוכל, לא מחייב שהוא... מה שהיה כתוב שאכל, זה הכוונה בשביל... היה נראה כאילו הוא אוכל, אבל לא שבאמת הוא אכל. שאומר שהוא שנשאר עד מנוח, אמר לו, אני... באיזה מאות שנים נשאר פה בגלל לא אוכל לאברהם אבינו. אתה צריך להיות פה לאכול. כן, אבל זה לא סותר. עוד פעם, יש דעות לכאן ולכאן. כן. איך? כן, נכון? אם תעלה אותו, נכון. אז באמת, זה העניין שהרבה פעמים אדם לא יודע להעריך את המקום שהוא נמצא בו. הוא לא חושב שיגיעו אליו עכשיו מלאכים ושיגיע לכאלה דרגות. למשל, הרמב"ם המסביר מה זה שימון האמורים, שלא שיקף את הרצון של הקדוש ברוך הוא, שהוא קרא להם מורים. כאילו, כביכול השם כועס עליהם. הם חשבו שהשם כועס עליהם,
שם בממרי ו', ובגלל שהם חשבו שהשם כועס עליהם, לכן משה רבנו נענש, ככה הרמב"ם סובר. שאתה אמרת לעם ישראל כאילו השם כועס עליהם, והשם באמת לא כועס עליהם, אז סתם גרמת להם מחוסר מצב רוח. מה קראת להם? קראת להם שימון האמורים, כאילו אתם סרורים, כאילו אתם ממרים הייתם עם השם. אמורים, כן. מה? כן. אז הרמב"ן מקשה עליו באמת מכל מיני מקומות, שהרי כתוב ממרים הייתם, אז יש תירוץ מה הכוונה שימון האמורים, יש הבדל בין המורים, שזה שם העצם שלהם, לבין ממרים. ממרים זה פעם אחת. כי הוא שואל, אז למה אחרי זה משה רבנו חוזר על הטעות שלו? למה הוא עוד פעם אומר, ממרים הייתם? אם אתה יודע שאתה נענשת בגלל שאמרת שימון האמורים, אז למה אתה חוזר על היבלת עוד פעם? כתוב, אתה אומר להם, ממרים הייתם. אלא התשובה אומרים המפרשים שיש הבדל בין המורים, שזה שם העצם, כאילו כל הזמן הם ככה, כאילו כל הזמן השם כועס עליהם, לבין ממרים פעם אחת. כמו למשל, שהגמרא אומרת בבבא מציעא ל"ג עמוד א', שדווקא מתי אני חייב לעזור לחבר שלי כשהחמור שלו רובץ תחת מסעו, כשהאוטו שלו ככה מקרטע, דווקא כשזה חד פעמי, פעם קרה לו, פתאום הוא נתקע וזה, אז אתה חייב לעזור לו. אבל אם האוטו הזה תמיד הוא ככה, הכוונה שהוא מזלזל, הכוונה שהוא רוצה כל הזמן שאנשים יצטרכו לעזור לו, זה לא שהוא דואג עכשיו לטפל והוא לא עושה כלום בעניין, זה כמו, כן, חמור רבצן, אומרת הגמרא. הוא קנה חמור, שהחמור הזה כל הזמן מחפש לנוח. כן, כתוב לא חייב. זה חסד ודאי, עוד פעם, אם אדם בעל חסד גדול, ודאי. וואו. כן. כן. אז מתי עזוב תעזוב עמו? דווקא כשזה רובץ. ורובץ תחת מסור. אומרת הגמרא דווקא רובץ ולא רבצן. מה? כן, בסדר, נכון, אבל עדיין, אם הוא רבצן, אם החמור שלו רבצן, אז מה אתה משתמש בחמור הזה? כל פעם אתה צריך עזרה לאחרים? אם אין לו ברירה, זה משהו אחר, הוא אנוס, אבל אם יש לו ברירה והוא יכול להחליף אותו, אז אתה בעייתך, אתה יודע שזה החמור הזה. כן, בדרך, אבל עדיין, אם הוא מחליט מלכתחילה לקחת חמור כזה שהוא חמור, כן, חמור שהוא חמור, אז מה? הוא אומר שאתה רואה חמור תחת מסור בדרך, לא עכשיו בבית שלו. מה? גם בבית, אם הוא רובץ תחת מסור, קשה לו להרים את זה עכשיו, המסע שלו כבד. גם. מה? בדרך, אין לו אנשים. לא תמיד, עוד פעם. לא תמיד. הנה חינמי, אם יש מישהו אחר שיעזור, בסדר, אתה לא חייב. יש לי חבר 4 מכוניות בבית, הוא מתקשר לעניין. וואו. כן. אבל לא, אני בכיף, אבל אתה יודע, זה כאילו בתקופה ביטול אתה עושה. כן. כל השנה פורים. שותה לשוכרה. יש תשובת הרשב"א בחלק א' סימן רמ"ד שהוא כותב שהיו שם אנשים ששמעו את המגילה ובדיוק הייתה מריבה בחוץ, אז הם מצאו באמצע אם זה נחשב הפסקה, לא נחשב הפסקה. אז אמרתי פעם, למה הוא כותב את זה, למה הסיפור היה ככה? כי הרגילות כבר אז, שאפילו כבר לפני 800 שנה, 900 שנה, אתה רואה בפורים אנשים היו משתגעים, מתחילים לריב. כן? ככה רואים. מה? הוא דן בזה הרבה, אם אדם פספס אות אחת. כן. לא, אם לא פספס, שומע שם חצי מגילה, עוד רבע פה, עוד רבע שם. כן, זה בסדר. אבל צריך גם שלא יפסק, שיצטרפו היריות. לא אם בן אדם חצי ביום אחד, אם הוא מדבר באמצע למשל, זה יכול להיות הפסק. כל מיני מקרים. כן? אז בכל מקום... מה זה? מה אתה אומר? כן. כן, נכון. יכול להשלים את זה באמצע. אחרי זה. אלא אם כן, הוא יפספס הרבה. חצי כבר זה לא טוב. זה כן, זה משהו אחר. נכון. באור פני מלך חיים, כתוב במשלי בפרק ט"ז פסוק ט"ו. הכוונה שהאדם כל הזמן חי את הקדוש ברוך הוא, אז גם אם שם אוניות יהלכו, לוויתן זה יצרת לשחק בו, גם כשהוא יהיה במצב כזה של לוויתן יצרת לשחק בו והאונייה חישבה להישבר, של תהילים ק"ד ויונה פרק א', עדיין הוא ידע לעשות וחפרת אותה מבית ומחוץ. מה הכוונה? עדיין הוא ידע לצפות שבמקום הכפירה שתהיה, שיהיה לו כופר, הכוונה זפת, שתשמור עליו מכל מיני מרעין בישים. אז באמת אומרת הגמרא, רבותינו דורשים,
שכל מה שעשה אברהם אבינו לכבודם של האורחים בעצמו, אז השם שילם לבניו בעצמו. וכל מה שאברהם עשה על ידי שליח, אז השם שילם לבניו על ידי שליח. כגון, ואל הבקר רץ אברהם טרח ורץ בעצמו כדי להביא בשר לאורחים, כנגד זה מה הקדוש ברוך הוא הביא לנו את הסלב. ויקח חמאה וחלב, אברהם מתאמץ להגיש לפניהם מזון, אז השם הוריד לנו מן. אברהם הולך עמם לשליחם, אברהם בעצמו הלך וליווה את המלאכים, וכנגד זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו ענני כבוד. יוקח נא מעט מים, אברהם ציווה להביא לאורחים מים על ידי שליח, אף הקדוש ברוך הוא הביא לנו את המים על ידי שליח, וזה בעירה של מרים. נכון? בעניין, אז באמת, מה שהמדרש מוסיף ואומר שבגלל שאברהם הביא מים... תשמעאל יש להביא את הבקר. מה? כן, כי הוא רוצה לחנך אותו במצוות. הוא רוצה להרגיל אותו במצוות. אז באמת שואלים למה כתוב הבט נא השמיימה וספור הכוכבים אם תוכל לספור אותם, כה יהיה זרעך. אז אומרים, הרי אתה לא יכול לספור אותם, אז מה השם אומר לו להתחיל לספור אותם? ועוד מה הוא עונה לו אחרי זה כה יהיה זרעך? אלא הכוונה שהם יעשו מאמצים והקדוש ברוך הוא ישלים את ההמשך. כן? אתה תתחיל לספור. אל תגיד, טוב, אין לי סיכוי. אלא אם תוכל לספור אותם, כה יהיה זרעך. שמה? שאפילו שהם רואים דברים שהם לא מצליחים בהיגיון. איך אנחנו נצליח לעשות את זה? יש הצערה, יש פיתויים, יש תאוות. אז איך נצליח? התורה ארוכה מארץ מידה, רחבה מן ים. אז איך נצליח להסתער על הכל? אז מה התשובה? כה יהיה זרעך. שהם קיבלו את הירושה הזאת, את הגנים האלה, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי. הם קיבלו את זה מאבותיהם ואבות אבותיהם. וזה הכוח. וידעתם כי אני השם מפתחי את קברותיכם ועלותי אתכם מקברותיכם עמי, כמו שכתוב ביחזקאל ל"ז, פסוק י"ג, שעל ידי שחם ליבי בקרבי בהגיגית תיבר אש בלהט החרב המתהפכת, כשאדם יש לו להט החרב המתהפכת, שחם ליבי בקרבי בהגיגית תיבר אש, אז ממילא, וידעתם כי אני השם מפתחי את קברותיכם. גם אם הוא חושב שהיצר הרע כבר קבר אותו אצלו, עדיין ובעלותי אתכם מקברותיכם עמי. לכן, אתה יודע, הוא רוצה כבר לישון בשביל להתעורר באיזה מצב. מה? כן, והנה איש צרור כספו בשקו. הוא רואה בסוף הכל, הנה ברוך השם, הצלחתי לצבור. הוא לא יודע מי ילד לי את אלה. ואני שחולה וגלמודה. נכון? אז באמת, כי כל הזמן הוא שואל את עצמו, מה לכהן בבית הקברות? כל הזמן הוא לא יודע. מה אני עושה פה? מה אני עושה בבית הקברות? היצר הרע כל הזמן מנסה לקבור אותו. הוא כהן לאל עליון, כן? מה הכוונה? אנחנו נכדים של אברהם אבינו. שיש דעה שאברהם אבינו היה כהן. מותר להתאמן יצר הרע. מה? כהן לאל עליון. למה? מת מצווה. התורה אומרת, כהן לאל עליון, מה זה? זה מלכי צדק, מלך שלם, שם הבן. נכון. אז באמת, איך אדם יכול לצאת מכל הדברים האלה? על ידי שהוא יקיים את מה שכתוב באיוב י"ט ד', שכתוב ואף אמנם שגיתי, איתי תלין משוגתי. שכל הזמן צריך וגם להידבק בצדיקים, כידוע. שכמה שאדם נדבק יותר בצדיקים, ככה הוא זוכה הרבה. כמו שכתוב, למשל, הירושלמי אומר בברכות, פרק ד' הלכה א', וגם בתענית פרק ד' הלכה א', פעמיים כתוב שהיה חכם בירושלמי שהיה נוהג ללבוש את הבגדים ביום כיפור, הוא היה לובש בתפילה מסוימת את הבגדים של איזה צדיק אחר. ככה הירושלמי אומר, כן? גם הירושלמי בברכות. ואגב זה הסיפור שאנחנו מוצאים במלכים א' פרק כ' על אדרת אליהו, שאיך אלישע התלהב ממנו, זכות מה הוא פתאום ממושכני אחריך נרוצה, כי הוא זרק עליו את האדרת אליהו, כתוב במלכים. אז אתה רואה שבזכות שהוא זרק עליו וגם הבגד שלו, של אליהו הנביא, אתה רואה שקרע את הים, כתוב אחרי זה בפסוקים שמה, כן? אתה רואה כמה החשיבות אפילו של בגד של צדיק, כמה חשיבות יש בזה. אז הנה כאן כתוב במלכים, ובן הדד מלך ארם קבץ את כל חילו, ו32 מלך איתו, וסוס ברחב, ויעל ויצר על שומרון וילחם בה, וישלח מלכים מלאכם מלך ישראל העירה, וכו' וכו'. ואז כתוב, ויהי לתשובת השנה, ויחנו אל נוכח, ויאמרו אל עבדיו, ויחגרו שקים במותניהם, וחבלים בראשיהם, ויבואו אל מלך ישראל, ואמרו עבדך בן הדד, אמר תכינה נפשי, ויאמר עודנו חי יחיו, ואנשים ינחשו, ויתחפש באפר, וילך מלך ישראל על ביתו שר וזעף, ויבוא שומרנה,
ואז הראשון שמה, שכשהוא השליך עליו את הדרתו, אז כתוב, מה? לא, הרבה לפני זה. בהתחלה, הנה פה בפרק י"ט, סוף פרק י"ט, כתוב ככה. קודם כל, ויגד אחיו לאיזבל את כל אשר עשה אליהו, ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחר, ותשלח איזבל מלאך אל אליהו לאמור, כה יעשון אלוהים וכה יוסיפון כי חיית מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. היא הולכת לחסל אותו. וירא ויקום וילך אל נפשו, ויבוא באר שבע אשר ליהודה וינח את נערו שם. אז עדיין לא היו שם טילים, אז הוא יכל ללכת לבאר שבע. עוד היה את הערבות של המחבלים. אז והוא הלך במדבר דרך יום, ויבוא וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות. יפה מאוד, כל הכבוד. ויאמר רב אתה אדוני קח נפשי כי לא טוב אנוכי מאבותיי. וישכב וישן תחת רותם אחד, והנה זה מלאך נוגע בו ויאמר לו קום אכול. מתעורר, מי מעיר אותו? אומר לו קום, צריך לעשות תיקון חצות, מלאך. כן? אמר לו קום תאכל. זה התיקון חצות. ויבט והנה מרשותיו עוגת רצפים וצפחת מים. הנה הכנו לך עוגה, כן? תפוזים ומים. הבאנו לך. מה? כן, אבל עושים את ההשתדלות. גם כתוב יש נספה בלא משפט. רשעים לפעמים, כשהרשע השעה משחקת לו, כתוב שאפילו צדיק אסור להתגרות איתו. נכון, איך אלך ושמע שאול והרגני. הגמרא לומדת בזה שבמקום דשכיח חזקה, כתוב בפסחים ח' עמוד ב', נכון? זה סכנה. כי אדם הוא בכירי, אדם נכון. יכול לעשות משהו. גם שמואל היה נביא. לא, אבל עדיין, הוא לא יכול לסמוך. הוא צריך לעשות את ההשתדלות שלו. הקדוש ברוך הוא גם כן, אני סומך על הקדוש ברוך הוא ב100%. אבל לפעמים, תעלה באינס אגיד לה. נכון? אריה יותר קל, לכן האחים, הוא ידוע שהאור חיים כותב, שלמה האחים זרקו את יוסף לבור? כי הם אמרו, אנחנו יכולים לפגוע גם אם השם לא יצדיק, גם אם השם לא גזר עליו. אבל האריות והנחשים והדובים וכל העקרבים למטה, רק אם הוא כתוב עליו בשמיים, רק אז הם יכולים לפגוע בו. אנחנו יכולים להזיק לו גם אם הוא לא כתוב עליו בשמיים. מה? נכון? הבור כן בו מים, מים אין בו, אבל הנחשים והעקרבים יש בו. מה בחגיגה דף ג' ושבת כ"ב עמוד א'. כן. שמה? אומר בוא נבדוק אותו. הוא צדיק, הוא שוב סתם זה. נבדוק אותו לחיות, אם החיות יגיעו בו, זה משהו זה. האור חיים אומר. בכל זאת לא הזיקו אותו. כן? למה לא הזיקו אותו? נכון. שאלה. אתמול חשבתי על השאלה הזאת, זכיתי לכוון. תוך כדי שהזכרנו, אתמול או שלשום, לא זוכר מתי. אז מה? כן, כן. נכון, אבל רבי חיים שואל בצדק, לכאורה טוב, אז אתם רואים שהם לא פגעו בו, אז מה אתם ממשיכים למכור אותו? אז אתם מתעללים בצדיק. איך כתוב בעמוס? זוכרים מה הפסוק בעמוס? באביון בעבור נעליים. הנמכרם בכסף צדיק, מכרתם בכסף את הצדיק, ואביון בעבור נעליים. למה? מסבירים המפרשים, הרמ"א מפנו כותב, כן, הרמ"א מפנו כותב שהם עד כל זמן שהם האמינו ביוסף הצדיק, אז כל ארץ ישראל הייתה קדושה בקדושת בית המקדש, והם יכלו ללכת אפילו על קוצים וברקנים, יחפים ולא היו מרגישים כלום. יחפים הם היו הולכים. אחרי שהם מכרו את יוסף הצדיק, אז אחרי שהם הפסיקו להאמין בו, הכוונה אחרי שהם זלזלו ביוסף הצדיק בגדולה שלו, אז הם הרגישו את הקוצים. מה יענו לן רבנן? אז הם הרגישו את הקוצים והברקנים. ואז הם היו צריכים לקנות נעליים, אז הם מכרו אותו גם כן. על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. הם היו צריכים לקנות נעליים, כי עד מעכשיו הם הרגישו, אבל הם לא הבינו שזה הכל בזכותו. על כל פנים, אז כאן כתוב, וישוב מלאך אדוני שנית ויגע בו ויאמר קום אכול כי רע ממך הדרך. אז הוא פעם ראשונה קם, תחת הרותם, כל זה היה בבאר שבע, ואז הוא שאל את נפשו למות, ואז הוא נשכב, נרדם, הוא קם, והמלאך אמר לו, הנה יש לך פה עוגת רצפים, צפחת מים, תאכל, תשתה, והוא חזר לישון. כן, ואז עוד פעם הוא העיר אותו, הוא אמר לו, תאכל עוד, קום תאכל עוד. למה? כי עכשיו אתה צריך להיות הרבה זמן בצום.
ויקום ויאכל וישתה, וילך בכוח האכילה ההיא 40 יום ו40 לילה. 40 יום ו40 לילה, הוא לא אכל כלום. עד הר האלוהים חורב, ויבוא שם אל המערה, וילן שם, והנה דבר אדוני אליו, ויאמר לא מה לך פה אליהו. ויאמר קנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי יעזבו וריתך בני ישראל את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו וחרב, ויוותר אני לבתי, ויבקשו את נפשי לקחתה. רצו לקחת את הנפש שלי. ויאמר צא ועמדת בהר לפני אדוני, והנה אדוני עובר, ורוח גדולה וחזק, מפרק הרגים ומשבר סלעים לפני אדוני. לא ברוח אדוני, ואחר הרוח רעש, לא ברעש אדוני, ואחר הרעש אש, לא באש אדוני, ואחר האש כל דממה דקה. ויהי כשמע אליהו, ויעל את פניו בהדרתו. סגר את הפנים שלו בהדרת שלו מרוב הקדושה שהייתה שמה. ויצא ויעמוד פתח המערה. הוא יצא לפתח המערה, והנה אליו קול, ויאמר מה לך פה אליהו? ויאמר קנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות, כי יעזבו וריתך בני ישראל את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו וחרב. כמובן שכל זה היה בשביל להיכנס איתו בדברים, כמו שרש"י מסביר על היקה, שהשם שאל את אדם הראשון, ודאי שהשם ידע איפה הוא נמצא, אלא זה רק בשביל שלא להיבהל, כן? צריך להתחיל להיכנס איתו בדברים. אז הוא שאל אותו מה אתה עושה פה? ויוותר אני לבתי, ויבקשו את נפשי לקחתה, ויאמר אדוני אליו לך שוב לדרכך מדבר דמשק, ובאת משכת את חזאל למלך על ארם, ואת יהוא בן נמשי תמשך למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה תמשך לנביא תחתיך. אז השם אומר לו לך תעשה חלוקת תפקידים, את חזאל תשים להיות מלך על ארם, את יהוא בן נמשי מלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה, שהוא היה גר באבל מחולה, אמר לו לך תיקח אותו שהוא יהיה הנביא שימשיך את דרכך, אתה תנחה אותו, תלמד אותו, תנהיג אותו איך הוא צריך להיות נביא על ישראל, הוא הממשיך אחריך, כן? והיה נמלט מחרב חזאל ימית יהוא, והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע. מי שיצליח לצאת מהציפורניים של חזאל, אז הוא ייפול במלכודת של יהוא, ומי שיצליח להימלט מיהוא, בסוף הוא יגיע לידי אלישע הנביא. כן, מלך ישראל. והשארתי בישראל 7,000, כל הברכיים אשר לא חררו לבעל, וכל הפה אשר לא נשק לו. רק מי שלא קרא לבעל ולא נשק את הצלם, את העבודה זרה, את הפסילים, רק הם יישארו. וילך משם וימצא את אלישע בן שפט, והוא חורש 12 צמדים לפניו, והוא ב12, כן? הוא היה לוקח 12 צמדים של פרות, של בהמות, בקר, וככה הוא פוגש אותו, אליהו הנביא פוגש אותו במצב הזה. אז איך הוא הצליח לשכנע אותו? כתוב ויעבור אליהו אליו, וישלך הדרתו אליו. אז כאן המלבים כותב כמה מעלה של האדרת של אליהו. כן, מעריך כאן, זכור לי. ויעזוב את הבקר וירוץ אחרי אליהו. אתה רואה, רק זרק עליו וישלך הדרתו אליו, ויעזוב את הבקר וירוץ אחרי אליהו. כן? היום אם מישהו זורק עליך בגד, אתה תגיד הוא מג'נון, מי זה זורק? מה הוא עושה? כן? אבל אתה תרוץ אחריו, אולי תרוץ אל המשטרה, לא תרוץ אליו. מה הוא עשה פה? מה? אחרי זה כתוב, כן, אחרי זה כתוב ש... ויאמר אשכנה לאבי ולאמי ולך אחריך. אני רוצה לנשק את אבי ואמי, ואז אני אלך אחריך. אפשר? אתה מסכים לי? ויאמר לו לך שוב, כי מה עשיתי לך? מה אתה רוצה? מה עשיתי לך? רק זרקת עליך בגד, לא אמרתי לך כלום. כן? שניהם לא התחתנו, אני שמע. מה? שניהם לא התחתנו, לא אליהו ולא. כן. וישום מאחריו ויקח את צמד הבקר ויזבחהו, ובכלי הבקר בשלם הבשר ויתן לעם ויאכלו, ויקום וילך אחרי אליהו וישרתהו. ואז כתוב שהוא לקח את בן הדד, מלך ארם, קבץ את כל חילו, 32 מלך איתו, וסוס ורחב, ויעל ויצר על שומרון וילחם בה, וכולי וכולי. ויען מלך ישראל, ויאמר דברו, אל יתהלל חוגר כמפתח. זה גם כאן אחד מהפסוקים המפורסמים. בכל מקום הזה, מקום אחד שאתה רואה מה המעלה של בגד של צדיק. אבל למה אליהו לא התחתן? מה? אליהו לא התחתן? צד הקדושה, כדי לא לעזוב את ה... לא, למה? כתוב שהתרומת הדשן כותב, בחלק בית סימן קופי, הוא אומר שגם אשתו של אליהו הנביא, אחרי שהוא עלה בסערת שמיים, היא הייתה מותרת. ככה כתוב בתרומת הדשן. כתוב אשת רעהו ולא אשת מת, ולא אשת... הוא כבר, אפילו שהוא חי עדיין. אבל הוא חי. אז זה החידוש, אפילו זה מה ששאלנו פעם בצורה של חידה, אם אתם זוכרים. שאלנו איך יכול להיות בן אדם שהוא חי, אישה שהיא אשת איש, בעלה חי ועדיין מותרת להתחתן. אז זה התשובה. אומר תרומת הדשן, מה? מה עם הכתובה?
דיני ממונות. כן. הגמרא אומרת שבאמת הוא נחשב מת. אני יכול לספר. לכן למשל הוא קרא עליו אלישע. למה? אומרת הגמרא, אם הוא חי אז למה הוא קרא עליו? נכון, הוא נחשב אצלנו למת. בגלל שאנחנו הפסקנו לראות אותו, אז אני חושב שהוא מת. כל מי שזה כולו מת. לכן קוראים עליו, למה יושבים עליו שבעה? ישבו על אליהו הנביא שבעה או לא ישבו עליו? ישבו. כן, הגמרא אומרת שאלישע קרא עליו, למה? הגמרא שואלת את זה. הגמרא שואלת למה הוא קרא עליו. אבי רכב ישראל בפרשה. כן. הרי אסור, בל תשחית, אם הוא עדיין חי, אז מה אתה קורא על מישהו שחי? מי שנסע עכשיו להונג קונג, אתה תקרא עליו? עובדה שהוא החליף אותו ביתר הנביא, החליף אותו. טבלים כן, הוא מצד חי, איך עצמם. החליף אותו? מה? אם הוא חי, איך החליף אותו? החליף אותו בתור נביא. אז הנה, אומרת הגמרא, אבי ואמו ורבו שלמדו תורה, מנהלן, שצריך לקרוא עליהם, דכתיב, ואלישע ראה, רואה והוא מצעק, אבי רכב ישראל ופרשיו. ולא ראה הוא עוד, ויחזק בבגדיו, ויקראהם לשניים קראים. אז אבי, אז אומרת הגמרא, זה אבי ואמו, רכב ישראל ופרשיו, זה רבו שלמדו תורה. מהם משמע, כדי מתרגם רב יוסף, רבי דתיו לעולם לישראל בצלותיהם, מרתיקין ופרשין. אתה יותר טוב מכל היריות, מכל הרובים, מכל הקלצ'ניקוב, מכל כל הטנקים של הנמר, של הטיגריס, של כל האריות, כל הדובים, כל הנמרים, אפס לידך. למה אתה כזה חזק בתפילה שלך, בחרבי ובקשתי, בצלותי ובבעותי? בזכות התפילה שלך אתה מחסל את כל האויבים. אז אומרת הגמרא, אז כאן הגמרא שואלת, שלמה הוא קרא עליו, אבל לכאורה, כן, הנה. אומרת הגמרא, ולא ביטחין מן הלן, דכתיב ויחזק בבגדיו ויקראהם לשניים קראים. אם אתה אומר לי ויקראהם, אני יודע שלשניים, למה הפסוק צריך לקפוא לכאורה? אתה אומר ויקראהם לשניים. ברור שאם הוא קרא זה לשניים. אלא מלמד שקרואים ועומדים לשניים לעולם. שתמיד צריך להשאיר את זה קרוע. אסור לתפור את זה אחרי זה. לא מתאחה. אמר לריש לקיש לרבי יוחנן, אליהו חיו. אז הוא חי, אז מה אתה רוצה? למה שלא יאחה את הקרע? אמר לי, כיוון דכתיב ולא ראה הוא עוד, לגבי דידי כמי דם. בגלל שכתוב שהוא לא ראה אותו יותר, אז לכן זה נחשב... אומרים על בן אדם שאחרי שנה אומרים לו מחייב נכון? אותי. כן, כי שנה כבר חשבת שהוא... רבי נחמן אומר שהמת כאילו עובר מסך, אנחנו לא רואים אותו. אנחנו עובר כאילו... הוא אומר את זה כאילו מה אתה עושה בזה? כן, הוא רק אמר אני... מאחורי הקיר. נכון? נכון. מאחורי הקיר. הוא אמר, תדברו איתי, אני שומע אתכם מהחדר. מי עוד לא נשא אישה? כביכול אליהו אמרנו שכן. כתוב שציפורה אמרה, אתם חבל לכם. במטה שלא הייתה, אבל אני ראיתי שאליהו לא התכוון. מה? ראיתי שאליהו לא התכוון. התרומת הדשן משמע שכן. ככה משמע ממנו. היא אמרה למרים. ציפורה. כן, אמרה מסכנות האנשים, כן, של אלדד ומדד. מתטבעים במחנה. הפתחי תשובה מביא את זה באבן העזר, סימן י"ז. סימן העיני. מקנא אתה לי? מה? מקנא אתה לי? נכון, מי ייתן כל העם השם יהיו נביאים. גם הבן איש חי מסביר על הגמרא בסנהדרין צדיקי עמוד א', שהגמרא אומרת שמה, שבניהו רצה ללכת דווקא על הפרידה של דוד המלך, שהוא ראה שהיונה הייתה מקשקשת לפניו, והוא ראה דם בקערה, היונה הייתה עושה לו בלגן. זה אגב אומרים, שלמה נוח שלח את העורב, כי הרי היה צריך לבדוק אם כולם חזרו בתשובה. אז לשלוח יונה שהיא מסמלת את עם ישראל, שהיא צדיקה, אז זה לא יכולה לבדוק. צדיק, מה הוא מבין ברשעים? אם הם חזרו בתשובה, הוא לא מכיר אותם. אז צריך לשלוח את העורב, שהוא מהחבר'ה. אז לכן הוא שלח קודם כל את העורב, כן? כדי לבדוק. כן? זה מסבירים, מה זה עורבא פרח? מה? בדיוק, יפה מאוד. הגמרא בבא מצווה פ"ד. ליסטין בליסטות שלא יודע. הגמרא אומרת על ריש לקיש, שרבי יוחנן אמר לו, אתה יודע על פגיון, מתי הוא מקבל טומאה, מתי הם מסיימים לצרף אותו. כן, חידודה קודם לליבונה. חולין דף ח' עמוד א'. מה? כן. למה? איך? נכון. אז אתה רואה ש... לעורב לשון וישלח, לשון שילוח. מהמם. גירוש. לא שליחות.
נכון, משה, מסגור שבאנו. נכון. אז לכן זה מה שמסבירים, הגמרא אומרת הרי פעמיים בש"ס כתוב בבשק כ"א, בחולין קכ"ד עמוד ב' כתוב עור ופרח. כשמישהו שאל איזה מישהו שאלה, אז הוא אמר לו, אז הפשט הפשוט, הוא אמר לו תסתכל יש פה עורב, הוא רצה להסיח את דעתו, כדי שיעזוב אותו. עכשיו הוא עבד קשה, כן, כבר היה עייף, לקח כמה אקמול, לא עוזר, עדיין כואב לו הראש. אז אומרת הגמרא, אז הוא אמר לו עור ופרח, הוא אמר לו תסתכל על העורב. רבי חיים מבריסק אומר שמה הכוונה, מה זה עור ופרח? כמו שהעורב לא חזר עם תשובה, אז גם אתה לא תקבל תשובה. אני עכשיו לא במצב של לענות תשובה. זה הכוונה עור ופרח. מה? כן, אבל הוא הלך לאחיו, היה צריך ללכת ל... נכון? נכון. צריך לראות על מה הדניה הוטבעו, ומי הרע אבן פינתה. כמו שכתוב איפה? איפה הפסוק על מה הדניה הוטבעו? כתוב על מה הדניה הוטבעו, ומי הרע אבן פינתה. איפה הפסוק הזה? באיוב, ל"ח. נכון, פסוק ו'. על מה הדניה הוטבעו, ומי הרע אבן פינתה. צריך לראות כל דבר על מה הוא מושתת. שם העורב, משהו, זה מי שזוכר, אז הוא מקבל את המצווה ישר. מי שמתעכב זה סימן שהוא לא מספיק ראוי. כי מי שראוי, אז הקדוש ברוך הוא מזכה אותו לעשות מצווה מיד. כן, כמו שאמרנו, שאברהם אבינו, הוא אומר מפרשים, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, ישר בעל לו את השחר, אמר לו וישכם אברהם בבוקר. אמר לו תקום, תעשה את המצווה. יש את אליהו הנביא או יש את מותרות. מה? יש את אליהו הנביא או יש את יהושע בן לוי, מותרות, ולא כתוב אשת איש, אלא אשת מלאך. נכון, זה תרומת הדשן. בית שמואל, השולחן ערוך מן העד, סימן י"ז, סימן קטן. כן, הוא מביא את תרומת הדשן. בית שמואל במה שהזכרנו קודם גם. בשם? מערי, רבי ישראל סרלן, כן, זה תרומת הדשן. מה אתה אומר? אני אומר, הבעלים של העגונות היום. כן. אז הם היו מותרות מעיקר הדין. הם היו מותרות. אז לכן... כן. זה גם העניין, זה העניין של עגונה גם כן, שהיא לא יכולה להשתחרר עכשיו. אז לכן, מכל מקום זה העניין שאומרים המפרשים, שאדם צריך להאמין, שכשאדם הוא דבוק בקדוש ברוך הוא כל כך חזק, אז אפילו שהוא ידע ודאי שהכל מהקדוש ברוך הוא, אבל סוף הוא עשה את ההשתדלות שלו. אם צריך להימלט, אז הוא נמלט. ולכן זה מה שמסבירים, מה שכתוב בסוכות הושבתי, למשל, אומרים המפרשים, מה זה בסוכות הושבתי? הרי יש מחלוקת בגמרא, האם סוכות זה סוכות ממש או סוכות ענני כבוד. רבי אליעזר ורבי יהושע, יש מחלוקת בגרסאות, אם זה מי אומר מה. בסוכה י"א עמוד ב'. אז מה זה, לפי מי שאומר סוכות ממש, בישרמה לפי מי שאומר ענני כבוד, אז מובן מה זה הושבתי. הקדוש ברוך הוא דאג לנו לענני כבוד, שאגב כותב בפרי מגדים, בתרמ"ג, שצריך לעשות גם כן, חייב שיהיה האדם לעשות, כמו שיש כאלה עושים עשבים, ועושים איזה שטיח ברצפה של הסוכה, אומר חייב לעשות, למה? בדיוק, הוא אומר כיוון שהיה להם ענני כבוד גם למטה, אז אומר הרי זה זכר לענני כבוד, השולחן ערוך פוסק, אז אתה חייב לעשות גם למטה. אבל איפה יש לו ריצוף? אם יש לו ריצוף. מה? מצוין, בסדר, אז זה מצוין, אז אתה עושה. או שתעשה משהו, אבל העיקר לכבוד סוכות, תעשה משהו זכר לענני כבוד. אנחנו שמים שטיח. כי הרי אתה עושה כבר לענני כבוד, אז תעשה עד הסוף. אם אתה עושה לזכר לענני כבוד, אז תעשה עד הסוף. הרי זה שאתה שם את הצל, זה זכר לענני כבוד, נכון? הכל הקיף אותנו. יש כאלה שעושים גם מעל, מתחת לתקרה, מתחת המחצלת, שמים בד. כן, אז זה תלוי, אם זה לנאותו, לא תמיד לך, בפעמים זה חוצץ. לא, ברור שלא. לא, אבל אם זה רק להגן זה מחלוקת ראשונים, יש אומרים שזה חציצה. אם זה רק להגן, למה הוא שם את הבד הזה? יופי, נוי. נוי זה בסדר. אם זה נוי זה טוב. על כל פנים, אז מה זה בסוכות הושבתי? הרי אם זה סוכות ממש, אז הם בנו אותם. אז מה זה הושבתי? לקדוש ברוך הוא הושיב אותנו? אנחנו עשינו את הסוכות. מובן השאלה? הכתוב בתורה בסוכות הושבתי, ויש מחלוקת אם זה ענני כבוד או סוכות ממש. אז לפי מי שאומר ענני כבוד, מובן, השם הושיב אותנו. אבל לפי מי שאומר סוכות ממש, אנחנו בנינו סוכות במדבר, אז מה זה הושבתי? הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו. אנחנו הושבנו את עצמנו. מה? מחילה רבנו, אני לא רואה את הפנים שלך. לא, מה אתה עושה? מה? זה מצלמה, צדיק. בסדר, אפשר גם פה, גם מפה אפשר, גם מפה הוא מצלם אותו. תשב שמה. גם מפה. לא, אבל פה אנשים מקדימה לא רואים את הרע. זה לא מצלצל. על כל פנים... תראה רמי את זה, אתה רואה את זה? על כל פנים, כן, בסדר. בסדר?
כן. על כל פנים, זה הכוונה, בסוכות הושבתי זה אפילו מה שאדם חושב שהוא עושה, אפילו מה שאדם חושב שהוא עושה, יעקב, תסגור, צבועים. אפילו מה שהאדם חושב שהוא עושה, פתח את השני, יעקב, פתח שם. כן. שהוא לא יעקב. הספיק לראות את רבי בשלמותו, רק נכון. תפתח. לא, תפתח. רבי מאיר. כן. סליחה רבנו. לא, הכל בסדר. אני, לא כדאי לך להסתכל עליי, אני לא ממליץ לך. כן. ממה הוא פחד? הוא פחד שתבא לדקור אותו. אלישע, מי שיסתכל בה הייתה מתה. כן, כתוב בירושלמי, גם בפרקד הרב אליעזר. אתה שומע? אלישע, מי שהייתה מסתכלת הייתה מתה, לא? יש לי פעם סיעה במשפחה. ודי עומד בפתח, כתוב שעמדה בפתח, למה? הוא מסתכל עליו. כן. אני רק אומר, אני לא... כן, אתה לא רומז, אתה אומר מפורש. אני יודע. על כל פנים, אז הנה, אומר הירושלמי כאן בברכות פרק ד' הלכה א', תגיד לי מתי תבא שאני אסתדר ככה. אולי הרב עוד מעט יעמוד. תבא כל יום? כן, לקחו את הסטנדר כבר, אין לא, הוא בזה שם. מזמן, הוא שם, צריך להביא אותו. תלוי במצלמה. זאת אומרת, עכשיו, מה? כן, מזמן מדי סגר פעם. המון. זה לא כן. פעם. אהה. לא רואה לו אוזן אחד, אבל לא משנה. לא, לא רוצה להטריח את האנשים, ככה, כל פנים, למה? זה קודם כל מדרש. לא, לקחו אותו, אתה יודע, אני קודם שאתה יודע, אז הנה, כאן כתוב בירושלמי, הירושלמי אומר, אדמו"רים. אז מובן השאלה בתירוץ או שלא מובן? מה זה בסוכות יושבתי? אז מרמזים המפרשים, לא יודע למה זה דווקא נרמז פה, אבל אומרים שאפילו גם משהו שאדם עושה, שידע שהקדוש ברוך הוא, הכל מפעיל אותו. כן? הכל זה הקדוש ברוך הוא. בסוכות יושבתי. למה? איפה ראינו אבל שהוא ציווה על זה? בסוכות ישבו 7 ימים. כן, זה אחרי זה, אבל זה השאלה... מה ידעו דורות נכון, זה בדורות מאוחרים. בסוכות עכשיו. אבל למה זה? לזכר שהם עשו. אבל מה המחלוקת בתור? מה המחלוקת בגמרא? האם מה שכתוב בסוכות תשבו 7 ימים, הציווי של המצוות להטיל לבוא, האם זה בגלל מה שהם עשו ממילא, או שזה משהו שהקדוש ברוך הוא דאג להם לנס? זה המחלוקת. שם לא כתוב אבל, לפי מי שאומר סוכות ממש, זה לא שהם ציווה אותם לעשות את זה. מה? שהוא בנה את הסוכה ממש. כן. זה הכל. נו. פה לא כתוב שבנו. כן, לא, כתוב שהשאלה איך הם התנהגו במדבר. האם זה היה על ידי... במדבר לא צריך לעשות כלום. זה מחלוקת בגמרא. יש אומרים שהם עשו סוכה ממש. שהם ממש בנו סוכה. כן, כל הזמן הם היו שמים סוכה, יושבים בסוכה. מה, לצניעות? כן, צניעות, לשבת. כן, תמיד הם מכירים. זה שמר עליהם. מה? אולי בגלל השאלה הזאת. לא בגלל המצווה. בגלל ככה הם עשו. כמו משה, כתוב שמשה הלך אליהם, לא אחד לא אלוהים, והאוהל אחד לא יכול. נכון, נכון. היה פירוש. אולי בגלל השאלה האוהל זה הזאת. סוכה. מה? אתה איתו לא מחוץ למחנה. הם היו באופן כן. טבעי בנו את זה. לחשוב, לכוון על הענני כבוד. זה מה השולחן ערוך פוסק, שצריך לכוון, כי הוא פוסק כמו מי שסובר על עני כבוד. כן? שלום עליכם. אז, איפה לישון, איפה לישון. אז בגלל שהוא פוסק על עני כבוד, אז לכן באמת צריך לכוון את זה. כי הרי כולם שואלים למה השולחן ערוך מזכיר משהו של אגדה. מה הוא מזכיר משהו של אגדה? הרי זה יותר עניין ששייך לאגדה, זה על עני כבוד, סוכות וממש, של התשובה שצריך לכוון. במצווה שאדם עושה הוא צריך לכוון. בגלל זה לא עושים רק שחור לבן. איך? לא עושים 40 שנה גם. למה בכוח? שחור לבן, אתה לא חייב להגיד כל החשבון. למה בכוח? נכון, אבל מה הפשט בזה? זה גם לשם של כוח. כן. כן. בכבוד. אומרים שסוכות זה מקבילה לבית מקדש. נכון, זה בית מקדש. בחינה, כן. כן. משהו קטן. כן, ואומרים שאברהם, שהיה מקבל את האורחים שלו, אז לא היה לו סוכות, לא היה לו בעצם סוכה. היה לו עץ כזה, שמתחת לעץ, שהוא היווה מעין סוכה. נכון. באמת. נכון. ועל זה אומר התרגום יונתן, אומר שמה היה הבריחים. מי שהיה עבודה זרה, אז הוא לא... נכון, העץ לא היה, חשבתי על זה גם. ככה מעם לא איזה גם מביא. כן, ככה הוא יודע מי עובד עבודה זרה. העץ היה נע לפי ה... איפה עוד מצינו שהיה העץ שהיה משתנה? הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, לפני כמה זמן. עם איוב. חברים של איוב, כתוב שלכל אחד היה לו עץ,
כנגדו. וכשאחד לא היה מרגיש טוב, אז העץ היה קורא לו ככה נובל, כן. אז לכן הם הרגישו שאיוב קורא לו צער, ייסורים. בגלל זה הם באו אליו מרחוק, כל אחד היה לו עץ כנגד כל אחד מהחברים, יש אומרים שהיה להם פרצוף של כל אחד, ואז הפרצוף היה מתעוות, אז הם הבינו שקורא לו משהו. אז ככה אומרת הגמרא, בבבא בתרא ט"ז עמוד ב', אז כל אחד הלך, כל אחד הגיע מהמקום שלו, כולם הגיעו בדיוק. אמר, מאיפה ידעתם? כל אחד ידע, או לפי הפרצוף או לפי העץ שהיה כנגד כל אחד. מה? טוב, שם הוא לא היה צריך אפילו עץ. כן, הוא ידע לבד, עם הסוד של נטילת ידיים, שגילו לו. אז באמת, זה אתה רואה גם כן את העניין הזה של הדבקות בקדוש ברוך הוא. החת"ם סופר אומר, שיעקב אבינו לבש את בגדי עשיו. למה יעקב אבינו לבש את בגדי עשיו? מה? הוא רוצה ברכה, אמרתי לו 200 שקל שנה. אם הוא מדבר זה שולי. אצלם עושים ברכה לשבוע, 150 שקל. כן, זה רש"י בפסחים נ"ד עמוד ב'. איך? מה אתה אומר? אותו היום, כן. אתה מסתכל, לא לקחת איתו, לקח איתו, אבל אותו יום הוא שכח. בדרך כלל הוא היה לוקח, אותו יום הוא שכח. או שהיה לו גם כן רזרבה. כן. יש פה אולי סטנד? לא, לא משנה. איך? מה שכח? עשיו שכח את הבגדי חמודות באותו יום. איך הוא חיסל את זה? מה? כן. זה מה שכתוב. מה אתה רוצה? איזה סטנדר? אז כתוב שם שכתוב, החת"ם סופר מסביר, כן, החת"ם סופר מסביר שאיך יעקב אבינו אמר, אנוכי אשא בכורך, איך יעקב אבינו עמוד האמת מוציא שקר מפיו, כן? כן, אבל זה אבן עזרא שולל את זה בכל תוקף, הוא אומר זה קשה להגיד דבר כזה, אנוכי אשא בכורך, קשה להגיד, כן, זה עדיין רמאות. למה? אנוכי ועשיו הוא הבכור שלך. כן, זה עדיין רמאות, עדיין, סוף סוף, וגם הוא אומר שזה לא מסתבר בפשט של המילים. ככה יש שם איזה קושיה, מהלך מסוים. מה? זה מה שהוא אמר, כל יעקב, ועדיין מדי עשיו. הוא מישש אותו, הוא אמר אתה מדבר כמו יעקב אבינו, הוא חיכה אותו, הרמב"ן אומר שהוא חיכה אותו. עשה חיקוי לקול של עשיו. כן, רק הוא דיבר, הסלנג היה סלנג של יעקב אבינו, אבל הקול הוא חיכה את הצליל של עשיו. ככה רמב"ן כותב. כן, כן. מה? כן. אז באמת אומר החת"ם סופר כותב שבגלל הבגדים של עשיו הרשע זה השפיע עליו להגיד שקר. זה גם נתן לו את הכוח להגיד שקר. ככה החת"ם סופר אומר. שבגלל שהוא לבש בגדים של עשיו זה השפיע עליו שאפילו שהוא היה כזה חזק במידת האמת, אבל כיוון שתראה מה זה, כוח של בגדים של רשע יכולים להשפיע אפילו ליעקב אבינו, אח שלו שהוא יכל להוציא ככה את העניין הזה, להגיד אנוכי אשא בכורך. זאת אומרת שזה כל הסיבה שרבקה נתנה לו את הבגדים. מה? נכון, הוא לא היה שלם עם זה. נכון. נכון. על זה נאמר לה בנבואה, כתוב. נכון, ככה אומר הריבן במכות כ"ד. רגע, אחד, מה אתה אומר? כן. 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 יעקב אבינו כן ידע, הוא אמר, ויש מסברים, נכון שאמא שלו שלחה אותו, אמא שלו שלחה אותו מצד הנבואה. היא שלחה אותו, ככה היא קיבלה בנבואה. ומה שכתוב, אולי מושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, המעריץ חיות המסביר בסוף מסכת מכות, שהכוונה, הלוואי כן, זה גם, נכון? ואז המעריץ חיות אומר שמה זה אולי זה הלוואי ימוש אותי אבי, ואז הוא יגלה שאני משקר עליו. כן, ככה מסביר מה? כן, נכון, ששם הוא רצה את זה. אולי תובע אישה. כן, אליי כתיב. מה? נכון, הפשט הפשוט ודאי שלא ככה, אבל המעריץ חיות כותב בסוף מסכת מכות כ"ד עמוד א', הוא אומר שמה שעצם הדבר, מה זה אולי מושני אבי? הוא כותב, המעריץ חיות, רבי צבי חיות,
אולי משה יביא. מרוב שהוא היה אחוז במידת האמת, מה אתה אומר? אם יעקב לא היה עושה את זה, לא יכול להיות סיפור יוסף. כן. אם הקדוש ברוך הוא עושה משהו, בשביל שאחרי זה יהיה פתח למשהו אחר. נכון. גם אם הוא לא רוצה. אז פה זה לא כזה שקר. ותכלס יצחק כן ידע שזה יעקב, הוא הריח את הריח. הוא אמר לו, בשעה שקל לי. למה? הוא רצה להרגיש אותו. כן. אז הנה הוא אומר, לא רגל ללשונו כגון יעקב, דכתיב אולי משה יביא. שמעתי מחכם אחד שהנה כבר ידענו שפן מיוסד בלשוננו איך היא שרוצה, שלא יהיה הדבר הזה. כבר גדרו חז"ל, אישה מרפן בעל, אינו אלא לא תעשה. אולם אולי יונח בלשוננו איך היא שרוצה שיבוא הדבר. לנכון דרשו חז"ל, אולי לא טובה אישה ללכת, אלא הכתיב שבאמת לא היה רוצה אליעזר. וכן אולי חטאו בניי, היינו שהיה רוצה שיחטאו על כל פנים בשוגג. לא, בסדר, לא משנה, חד ושלום, מה פתאום. וכאן שלא היה רוצה יעקב שיכיר אותו אביו, וכאן היה רוצה יעקב שלא יכיר אותו אביו. היה לו לכתוב פן עם משה אביו, ונאמר אולי מוכח שלא רצה לשקר באמת, כמו שנתבהר, וחפץ שימיש אותו אביו, אלא שאמו הכריחתו על פי הדיבור. אז אומר, אז יש לנו שתי ראיות, אולי לא תביא האישה, הוא רצה, הלוואי שאף אחת לא תרצה, ואז יבוא אליי. כן, אליעזר. לא, אז הנה, אתה רואה שהלשון אולי, זה הכוונה, הלוואי שאף אחת לא תרצה, ואז היא... הוא השפיע אותו, מה? השפיע אותו שלו. נכון, הוא רק הביע את דעתו, אמר לו מה אני חושב. אבל הוא חשב לעשות את זה, אבל הוא לא יכל לעשות את זה כי הוא השפיע אותו גם. כן. נכון, נכון, הוא רצה, היא אמר, היא גדלה אצלך בסמינר, אז תטפל בה. כן? על כל פנים, אז באמת זה העניין שגם זה מה שכתוב, למשל, ידוע שהמגן אברהם כותב, בסימן תע"ב, וגם המשנה ברורה מביא את זה, בהלכות פסח, שאם יש לבן אדם משכונות של גוי אצלו, אז בליל פסח, בליל הסדר, שישימו אותם על השולחן, של גויים. למה? אז אומר החתם סופר מסביר. נכון, אתה לא מפסיד, אבל הוא אומר רק בפסח יש עניין, לשים את הכלים של הגויים שהם נמצאים אצלך במשכון, תשים אותם אצלך כלי זהב, כלי כסף, תשים אותם על השולחן. או... נכון. אומר, הרי מה הסיבה ושאלה אישה משכנתה, למה הם הסכימו להשיל להם את הבגדים שלהם המצריים? למה? אומר החתם סופר פלא פלאות. אומר החתם סופר, הם רצו לקלקל את היהודים. הם אמרו, אם אנחנו ניתן להם את הבגדים שלנו, אז הם יושפעו מהבגדים שלנו, ואז הם יתקלקלו. ואז הם יישארו פה במצרים וימשיכו לעבוד אותנו, כי הרי כל מה שהקדוש ברוך הוא מוציא אותם, זה שלא שינו שמם, לבושם ולשונם. על ידי שהם יושפעו מהלבוש שלנו, אז ממילא הם יהיו מצריים. ואם הם יהיו מצריים, הם יישארו אצלנו. אז לכן אומר המגן אברהם, תשים את הכלים של הגויים, תגיד, הנה, עכשיו בליל פסח אנחנו שברנו את כל התרומה שלהם. כן? אפילו שזה... מה? כן. אז זהו, זה מה שאתה מראה. עכשיו, בליל פסח, אתה מראה את העניין הזה, שאתה, כביכול, ככה אומר חתם סופר. כן? שאתה שם את הכלים בליל הסדר, כביכול להראות שכל הכלים, נכון שהם רצו להשפיע עלינו על ידי הכלים שלהם, להגיד שאנחנו נשאר במצרים, כי הם אמרו, זה ישפיע. הנה, כמו שמצינו אצל אליהו הנביא, לטובה. ברגע שגם בסדרה יש קדושה. כן. נכון, אבל עדיין, סוף סוף אתה לוקח עכשיו בגדים של רשע, למשל כתוב, להבדיל, כתוב במדרש, בשיר השירים רבה, על הפסוק לריח שמניך טובים, אז כתוב שם בהתחלה, שנכנס פעם רבי יהושע לבית המדרש, שרבי עקיבא היה נמצא שמה, והייתה שם אבן כמין ריס, ככה הלשון, והוא היה מנשק את האבן הזאת, היה מנשק אותה. והוא אומר, זה שישב, האבן הזאת דומה להר סיני, וזה שישב עליה דומה ללוחות הברית, כן? שזה רבי עקיבא. בגלל שהוא ישב על האבן הזאת, הוא היה מנשק, רבי יהושע היה מנשק את האבן הזאת. הוא אומר, זה הר סיני, האבן הזאת, שרבי עקיבא היה יושב עליה. כן? כך אומר המדרש. מה? כן, חשבתי על זה, כשכל פעם שאני נזכר, אמרתי,
לגבי כלים, שלצורך... רגע, מה אתה אומר? הכיסא, כן, נכון. גם מספרים על הסטייפלר, אומרים שהיו שמים את אלו שהיו מעוקבות. עד היום זה באמת... שם זה היה. לא רחוק. על הכל מסופר, שכל מי שבא 400 שלו. עקיבא, הוא לדרמן. ישב על אתה, החתן של רבי דוד סוויסה ישב על הכיסא. עזוב את זה, אצלך אתה סופר מטב. כן. כל מי שהיה חולה בשעה שהוא היה לומד, מי מספר את זה, אתה יודע? בתוך 400 שלו, היה מתרפא. מי מספר את הסיפור הזה? שכחתי. בחיים וולוז'ין. אבל שהוא היה בחיים. ברוח חיים, פרק א', בהתחלה. אתה זה היה בחיים. מה? כן, ודאי. חיים. גדולים צדיקים ותתם יותר מבחיים. היה, כל מי שבתוך 400... חולין דף זין עמוד ב'. לא, רופא, הולך כן. אליו, יושב, שהוא כן. לומד, אם אני קונה סתם סיר, תגיד להם גם פה, כן. או שאני צריך לפרק את ה... שאלה אם אפשר להשתמש בלי זה. אי אפשר בדרך כלל להשתמש עם ה... אז זהו, זה נקרא שאתה סיימת. זה משנה המכסה או הזה, מה? אם זה המכסה. איזה מכסה? מכסה עצמו, שיש לו אצלנו דוגמה. כאילו, אז אפשר היה להשתמש בלי המכסה או לא היה אפשר? זה העיקר. זה המכה בפטיש. אז אם אפשר, זה לא נקרא. תלוי, אם אפשר להשתמש עם זה בלי זה, אני יכול לפרק אם היית את יכול... הסיר, סתם דוגמה, אני מדבר לך סתם נפל מקרה ב... כן. לא יודע, פתאום דוחק, לא הספקת להגיד יום שישי, פתאום עוד חצי שעה שבת, לא הלכת לפרק. לפרק את הידיעות של הסיר, ולהחזיר אותם. כן, יש אומרים שזה תופס, ובצירוף, שיש כאלה אומרים... ברגל אסור לו ברגל. מה? ברגל לא יכול לעשות. בערב שבת הוא עושה. לא בשבת. לא בשבת, לא בשבת, מי דיבר שבת? למה אתה קופץ? מה מה זה בשבת רוצה להביא לפרק ולהרכיב? לא, הוא דיבר מצד טבילת כלים, מה לא יהיה דיבר עם הבן מצד... אדם? מה יהיה עם הבן אדם? הוא רוצה קודם תנשק את הכיסא, אחרי זה הוא ידבר איתך. כמו שצריך. הרב סופר שאתה יכול לעשות את הערמה. מה? כן, כן, הרב ודאי. סופר אם הכלי הוא טבול, צריך לזה, תוציא מים כי אתה שותה מים. כן, הערוך השולחן למשל כותב שאין איסור לאכול בכלי שהוא לא טבול, יש חובה להטביל. גם א' זה דרבנן, ב' מה? גם, אין איסור. יש חובה להטביל. אם אדם, כמו למשל בן אדם, נכון, גם, וחוץ מזה כתוב שכמו שלמשל הבית יוסף מביא, זה כל הפוסקים משווים את זה לבית יוסף בסימן י"ג באורח חיים, שכשאדם נפל לו מזוזה, אז למשל בשבת שהוא לא יכול להחזיר את המזוזה, אז הוא יכול להישאר שם. הרי בדרך כלל אסור לאדם לגור בבית שאין בו מזוזה, אסור לו לשהות שם, כן? אבל אם הוא אנוס עכשיו, אז זה נקרא שהוא ביטל עשה. גם אם הוא גר שם, זה לא שהוא עושה עכשיו איסור בזה שהוא נשאר בלי מזוזה, אלא שהוא מבטל עשה כל רגע שאין לו מזוזה. כן, גם זה צריך לעשות, ודאי שגם את זה צריך לעשות. מה אני עושה לגבי טוסר? טוסר זה בכלל סוגיה אחרת, זה מצד הרבה פוסקים כתבו מפורש, שכיוון שזה דבר שיכול להתקלקל, גם דבר שהוא מחובר לקרקע, זה שהוא מחובר לקרקע זה קצת חלש, אבל לא צריך להגביל אותו בכלל. בכלל? כן, עושים את העצה הזאת של להקנות לגוי. של מה? לא. לא יודע. החשמל תמיד מחובר לקרקע. מה אני מפרק את החשמל? חוץ מזה שיש דעת הרבה ראשונים שסוברים שכל דבר שהוא חלק וחזק, מה? כן, כן. כל דבר שאתה מוסיף, כן, זה יש שיטות, אז עוד פעם, לא סומכים על כל דבר לבד, אבל בגלל שזה בצירוף, גם כלי חשמלי וגם עוד כל מיני סברות, ודרבנן והכל, ויש עוד הרבה סברות של ראשונים, רק אז אנחנו מקלים, כשכל המערכת בנויה. מה? כן. זה שין כ"ג. משהו חדש? כן. מתנה בשבילי? לי? כן. בשבילי לתת מתנה? זה יעשה לך. למה הבעיה אם נכנס לך שם מים? זה עושה כל מה, דבר. כסף? לא, מים אין בעיה. לאברהם? עכשיו הפלאפון שלי... אז התרגום יונתן אומר, הוא אמר לי בניידים אם זה מים כלום, קפה זה דבק. יאללה בוא נשתגע. מים אין בעיה. מים יעשה לך כל זה. אולי אתה צדיק, אז אצלך לא פועל. לא, הוא טובל, הוא מטביל אותו. זה גם קיבלתי קומקומים, טלפונים, היו נופלים, לוקח אותם, עובד. יש לי איזה... איך? מה? כן, גם, אמרתי, אפשר לצרף גם את זה בתור צירוף. אבל עוד פעם, אמרתי רק בגלל שיש את כל הצירופים, אז לכן אפשר להקל בזה.
בגלל שזה גם כלי חשמלי, ויש אומרים גם כן בגלל שזה דבר שלא היה בזמן רבותינו, ורבותינו לא גזרו את זה, ויש... מה? נכון, נכון. זה הסברה שהפוסקים כותבים, נכון. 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 אמת. זה גם כן מסבירים איך אסנת בת פוטיפרה חזרה בתשובה. איך היא התחתנה עם יוסף הצדיק, גדלה אצל זליכה, כזאת רשעה. מה? זילקה. משחקן כדורגל, זילקה. מישהו אמר שהיא יצאה מנשה זלקה. היא התחתנה עם יוסף הצדיק. מישהו אמר שהיא לא הייתה בתשובה אף פעם. לא, אבל איך היא הגיעה לזה? אם היא גדלה אצל כאלה רשעים. בטח, אתה לא הייתה עם אז איך היא יצאה ככה? היא זוכרת שהיא... אז יש אומרים, כן. לא רבה. היא לא ידעה מה כתוב על הקמע. מה? היא לא ידעה עברית. כן. רק יוסף תרגם לה. זליכה, זה לא זלקה. לא, מנשה זלקה, שחקן כדורגל. שם יוסף אחר. תרגם לה מה כתוב. איפה? באמסטרדם? אוהד בית"ר. על כל פנים, אז... איך? הם כבר אמרו כל מי שיש לו 2 דקות. גם אנחנו גם משחקים כדורגל. כתוב בתוספות שדברי תורה כדורבנות, כדור של בנות, ממקום למקום. ככה התוספות אומרים, בסוכה למדבר. מה? איך? מי שיש לו 2 פספורטים, הם יגרשו אותו כבר. Mm. מי שיש לו פספורט אחד, טוב. הוא יגרש אותו. וינוס ויצא החוצה. אז כתוב שם, אומרים בעלי החסידות, זה שייך להם הפירוש הזה, הם אומרים בגלל שכתוב אצל יוסף הצדיק וינוס ויצא החוצה, אז נשאר שם הבגד של יוסף הצדיק, אז זה השפיע עליה בסוף לחזור. כן. לא, זה השפיע עליה, היא ראתה בגד של צדיק. טוב, זה רק חסידים, מתאים להם הפירוש הזה. על כל פנים, לא, יש לזה מקורות, אפילו שאפשר להסביר אותם יותר בצורה, כוונה שזה עצם הרעיון, ההתעוררות וכולי. למשל בשו"ת תפרקסתא דעניא כותב בסימן קל"ה. מה? וואו, תיזהר. משה גדל בבית של פרעה, כן. ואתה רואה, יצא החוצה, ראה את עם ישראל סובלים. כן. התורה שם, כל דבר שמתחיל לא, הוא היה מצד עצמו, היה כבר מטהור, היה קודש קודשים מצד עצמו. גם היא קודש קודשים. נכון, אבל עוד פעם, כתוב שוטה דענוקה בשוקה או דאבוה דאימה. מה שכתוב שהבן בחירה דאבוה. בדרך כלל הבת יותר חזק, יותר קשורה לאבא שלה. אז לכן זה היה אמור להשפיע עליה, ערבת מצרים, כל העניין שהיא גדלה ככה בצורה כזאת של נגד הצדיקים, ונגד השם, ונגד משיחו, רק בעניין של תאוות ויצרים, אז זה היה אמור להשפיע עליה הרבה. מה? כן. בסדר, הקמע הזה, מה הכוונה? זה רק היה סמל בשביל לדעת שהיא בת יעקב, אבל זה לא... אתה אומר, זה כבר מה שהשפיע עליה מההתחלה. מה הבעל שם טוב היה כותב? רבי ישראל בעל שם טוב. ישראל בעל שם טוב, זה מה שהיה משהו. נכון, יפה, בדיוק אומר בשו"ת תפרקסתא דעניא, רבי דוד שפרברג כותב, בסימן קל"ה, אומר שעיקר הפעולה של קמעות, זה לא מה שכתוב בקמע. זה מי שכותב את הקמע, כמה שהוא יותר צדיק, הקדושה שלו זה מה שמשפיע. כן, הוא אומר, לא מה שכתוב בקמע. אמרתי לכם, שהיה פעם מישהו שאשתו הייתה משותקת, כן, אשתו הייתה משותקת ורותקת למיטה. אז הוא כתב לו, הלך לאיזה חכם, כתב לו קמע. אז הוא מסתכל, פותח את הקמע, עניין אותו. אז הוא ראה שיש שם תמונה של נסראללה, יימח שמו. אמר לו, מה זה? אמר לו, אם זה העמיד את כל הצפון על הרגליים, את אשתך הוא לא העמיד על הרגליים. על כל פנים, אבל זה מה שאומר השו"ת תפרקסתא דעניא. הוא אומר שמה שעיקר הפעולה של הקמע, זה עובד בזכות מי שכותב, כן? הרמב"ם למשל הוא נגד קמעות, הרמב"ם כותב 2 פרקים שלמים בפרק ס"א במורה נבוכים. המרחוב כתב בהקדמה שלו לגבי הקמעות, שכל העניין זה להראות שיש לנו את הכל לא עושים את זה. נכון, הרמב"ם, לכן המקובלים לא אוהבים ספר מורה נבוכים. אני יודע. נכון, אני יודע, המקובלים לא אוחזים בשיטה הזאת. מה, קמעות? כן. אבל לכן למשל הם לא כל כך מחבבים את הספר מורה נבוכים. זה אחד מהסיבות. יש שם הרבה דברים נגד היסודות של הקבלה. כן, נכון. הגמרא מזכירה כבר קמעות, אבל שמה הרמב"ם יש לו בזה הסבר אחר, מה הפשט שם. כן. הגמרא אומרת, תמכי גברה, תמכי קנייה,
הרב חידה מספר שהרשש כתב פעם קמע בשבת, לא, מרן גם פסק את זה. ואז לעזה עליו כל המדינה. קמע של מומחים. מה? מרן פסק להלכה, קמע של מומחים. זה מחלוקת, זה לא פשוט בכלל. אבל יש לו גם פסק. כן, ודאי, הייתה שם מסוכנת מאוד. היה שם שהציל 3 אנשים. מרן פסק את זה להלכה. לא, רק שהציל 3 אנשים. בוא דרך אתה מבקש לשבת. הנה פה, תודה רבה. בהצלחה הוא מביא- לך, ישראל ועליזה, ומי עוד למה אתה? דוד בן שמחה. דוד בן שמחה מאוד. גבריאל מנחם, בן מרתי מציפורה, שאני גם... רפואה שלמה וחזרה בתשובה. ישראל בן שכינה. בהכנסה טובה. ישראל בן שכינה. עם ישראל בן... הכנסה קלה. במקום הכנסת קלה. לא גדל לך שם העץ של הזה? איפה זה? זהו, כל יום תפוח. אז מי זרק על מישהו בגד? $220. מי זרק על מישהו בגד? מה אמרנו? אליהו על אלישע. איפה אתה יכול לקרוא את שנים 5 מיליון? איפה? תעשה, נראה, תעשה את כמעט הכל. בעקיבא. אולי תלכתי ב-20 מיליון, יותר קל. הוא בלך אותי הגעתי לביטחוני. מה, לרפואה הוא בלך אותך? פעמיים, עוד פעם בלך אותי, עוד פעם הגעתי. בסדר, ברור, אולי היית צריך להגיע למקום אחר. עשו איתך חסד. אותך בכלל רוצה לשפוט. אבל עקיבא אולי זה... הברכה שלו כן עובדה, הוא בריח לך לרפואה. עקיבא אולי היית צריך להגיע למקום אחר. עמוד שני, רגע. פתחו לו 50 סנטימטר. אבל אולי גם להציג, אתה לא יודע מה. מי זה הייתה צללפונית? אמא של שמשון, לא? אמא של שמשון הגיבור. מי זה היה קייליל? גיל? קייליל. אבא של אביה. זבחים קי"ח עמוד ב'. מה תחפש? מה? הנה, הרב כותב כאן שמי מותר לשלוח בשבת מברק על ידי גוי לחכם גדול וצדיק מפורסם, בבקשה להתפלל לחולה מסוכן. אבל בתנאי שהחולה דורש לעשות את זה. שאז מה? יש חשש שאם לא ימלאו את בקשתו, תתערף דעתו עליו. ואפילו הבעת רצון החולה בזה די. אבל בלאו הכי אסור לעבור אפילו על איסור דרבנן. אז כתוב, כמה תפילות ציטה עליה, יאללה, בבקשה. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. כתוב שהגמרא אומרת כידוע, כל מי שיש לו חולה בתוך ביתו ילך אצל החכם ויבקש עליו רחמים. מאיפה לומדים את זה? נכון, ככה אומר הנימוקי יוסף. מאיפה לומדים שמי שיש לו חולה בתוך ביתו ילך אצל החכם ויבקש עליו רחמים? חמת מלך מלאכי מוות ואיש חכם יכפרנה. אומר הנימוקי יוסף שכן המנהג בצרפת. רבי יוסף חביבה כותב שכן המנהג בצרפת, כל מי שיש לו חולה בתוך ביתו מבקש פני הרב התופס ישיבה שיברך אותו. כן, מבקש, כמו שהלכו, שפרעה ביקש את משה ואהרון, ככה הוא מבקש את פני הרב. והמאירי כותב, לעולם יהיה ליבו של אדם בטוח שהתפילה שנעשית כתקנתה מבטלת גזירה, לכן מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם וילמוד ממנו דרך התפילה ויבקש רחמים. אולם עיקרם של דברים שהחכם יתיר בעדו, שכיוון שהחכם עוסק בתורה תמיד, ובתורתו יגיע יומם ולילה, תפילתו מקובלת יותר. למה לא מאברהם ומלך, שאמר את זה? יפה תפילת החולה יותר מתפילת אחרים עליו. תגיד, בקש ממנו שבקש עליך. שהמלאך שלו אמר לו, על אבימלך, תגיד לאברהם שבקש עליך. כן, מה השאלה? שם אתה רואה שהוא היה חולה באברהם, שם אתה רואה שאברהם היה כאילו, אתה חכם. אז מה אתה מביא? ראיה? הבעיה של אברהם זה יותר חזק מזה שמשהו. זה לפני מתן תורה, א'. ב', שמה זה, אתה יכול להגיד, זה ציווי מיוחד, שמה בג' אתה יכול להגיד בגלל שהוא פגע בו, כן? הוא פגע בו, אז לכן צריך, אין לך ראיה דווקא מצד, גם, היה נביא, נכון? יש לך עוד כמה סיבות. בסדר, אבל יכול לא תלמיד חכם שהוא מדבר באותו רגע שהוא מדבר אחרי שהוא נביא מדבר. זה למשל מסבירים למה היה פעם אחד מאדמו"רי בלז, שהוא הגיע למעריד מבלז, הלך לגור ליד האדמו"ר ממונקאץ', אז אמרו לו למה אתה מגיע לעוד אדמו"ר, תלך למקום שאין שם אדמו"רים. אז הוא אומר, כתוב שאברהם אבינו אמר, יפרן נא מעליי, הוא אמר ללוט, יפרן נא מעליי.
הרי אם כל הארץ הייתה ריקנית, אז תלך אתה, למה אתה אומר לא ללכת? אז מה התשובה? שאברהם אבינו היה רבה, ורבה צריך מקום מסודר, הוא לא יכול ללכת. יהודי, גוי יכול להסתדר כמעט בכל מקום, למה? הוא לא צריך שחיטה, הוא לא צריך הוא לא צריך את כל התנאים של היהדות. אז שמה, אבל מישהו יהודי, מישהו צדיק, אז הוא צריך שיהיה לו את כל המקום של יראת שמיים, שהוא לא יאבד, שהוא לא ייפול בידי זרים אכזרים. כמו שלמשל יש נידון בפוסקים, ידוע בשו"ת מנחת יצחק בחלק ב' סימן עיני, הוא דן שם האם מועל חייב לטרוח ללכת למקום שיש מישהו שאין לו מועל אחר. הוא אומר, אני צריך אותך, אתה תבוא, והוא יצטרך עכשיו ללכת עם כל המשפחה שלו, ללכת לעיר אחרת, בראש השנה. הוא צריך להתרגל עכשיו, בראש השנה הוא רגיל למשפחה שלו. אז ידוע שחיי אדם כותב בכלל ס"ח, הוא היה מחותן עם הגאון מווילנה, הוא אליהו קרמר, אז חיי אדם מביא ראיה מהגמרא בראש השנה למדלת עמוד ב', שהגמרא אומרת שמה מה הדין בן אדם שיש לו במקום אחד יש לו שופר, עיר אחת שיש לו שופר בראש השנה, ועיר אחרת שיש לו מניין ואין להם שופר. אז מה הדין? האם ילך לעיר שיש שם את השופר, או שילך למניין? כן, אבל לפי הרמב"ן גם דאורייתא זה גם בחגים ושבתות, זה גם דאורייתא. מה? חייב מניין. לפי הרמב"ן כותב מה זה מקראי קודש, הרמב"ן כותב שבשבתות, בחגים, יש חיוב דאורייתא שאדם צריך להתפלל במניין. ככה לומד הרמב"ן. מה? כן, אז זה הגמרא באמת אומרת. הגמרא אומרת מה? כן, אמרנו, אבל לפי דעת הרמב"ן שיש מצווה דאורייתא להתפלל בחגים. מצווה להתפלל במניין בחגים, אז דאורייתא. יש פה, איפה חיי אדם? חיי אדם פה? חיי אדם שם. איזה חגים? למה? בשבת לא? מה? גם שבת. יש... שבת. שבת לא בחג. קראי קודש. שבת זה קצת ספק. שבת אני קצת מסופק עם הלשון שלו, צריך להסתכל שם עוד פעם, אבל חגים זה בטוח. מה? כל דבר שיש לו גדר של מקראי קודש שקוראים לו קודש. זה ספק. אולי מקודשת וקיימה כתוב, בירושלמי במגילה כתוב שהיא כבר קדושה ועומדת. יכול להיות שזה לא מוגדר. אז כאן הגמרא אומרת, מה הדין בן אדם שיש לו אפשרות? אז מה אתם אומרים? בן אדם שיש לו שתי עריות, באחת תוקים ובאחת מברכים. הולכים למקום שתוקים ואין הולכים למקום שמברכים. זאת אומרת, הגמרא לכאורה זה פשיטה, זה דאורייתא, זה דרבנן. כן, לכאורה משמע מה הכוונה של הגמרא דרבנן? הכוונה שיחסית, איך שהרמב"ן יצטרך להסביר שמה הכוונה דרבנן, הכוונה שבדרך כלל זה דרבנן, יכול להיות. ואפילו שכאן זה דאורייתא, אז יש לזה קצת חלישות. זה קצת דוחק, אבל צריך להסביר לפי זה את הרמב"ן. יש כמה ראיות לכאורה שזה יהיה דרבנן. על כל פנים, אומרת הגמרא, אז מה החידוש? שאפילו שזה ודאי וזה ספק. כלומר, אפילו שהעניין של המניין יהיה לך בטוח. זה שיש לך עיר עם מניין, זה בטוח יהיה לך. אבל זה שיהיה לך שופר, זה ספק בשבילך. אומרת הגמרא, בכל זאת תלך על הספק של הדאורייתא, מאשר על הוודאי דרבנן. זה החידוש של הגמרא. אומר רש"י, דעה ודאי והספק, ודאי הוא לא, שאם ילך אצל המברכים ימצא שם 10. ויתפלל לשליח ציבור ויוצא לידי חובתו, ואם ילך אצל התוקים, שהם כבר עמדו והלכו לביתם. מעניין, מה זה הלכו לביתם? אז תלך אליהם הביתה. מה? אז תעיר אותם, תגיד להם שתקעו לך. מה זה הלכו לביתם? קצת קשה, מה זה הלשון הזאת? הלכו לביתם. אז לך אליהם ותגיד להם, בואו תתקעו לי בשופר. רואים שהם היו ליטאים, הם לא היו חבדניקים. איך? כן, אבל סוף סוף היה שם מישהו שתקע להם. אם היה להם מישהו, אז לך אליו. מה זה הלכו לביתם? מוזר. זה היה הספק, אני חשבתי שמה זה ספק? ספק אם יש שם שופר. למה רש"י צריך להסביר שהספק הוא שהם כבר סיימו את התפילה והם הלכו לביתם. טוב, מכל מקום, אז בזה מוכיח שאם בן אדם יש לו עכשיו עיר שהוא אין לו סוכה, אין לו אפשרות לבנות סוכה. האם יש עליך חובה ללכת לטרוח? בן אדם אין לו תפילין למשל. יש עליו חובה ללכת לטרוח לעיר אחרת, ללכת להניח תפילין, או שאין לו חובה. לחטט את רגליו. יד שופר בחזרה. יד שופר של חזרה. עדיין זה לא מעכב. למה?
מה למה? זה לא מעכב. אבל הלכו צריך לביתם. לשמוע 30 תקיעות, מעיקר הלכו לביתם, הדין. בסדר, לא שמעת ההתחלה, תקיעת של חזרה, של תפילת חזרה, היום לא שמעו. ביום השני אתה צודק. אבל עדיין זה, ליום עוד השני- פעם, למה שזה לא יחייב אותו? זה הדאורייתא אני מדבר. ליום אבל השני הוא זה צודק. זה חזרה. תקיעת אז שופר. מה, לפי מרן אין בכלל בחזרה, לפי על השולחן היום ערוך. השני אתה צודק. אסור לעשות בחזרה, זה הפסק. ביום לפי השני- השולחן ערוך. נכון, אז איך תשמע לתורה? לא, לא צריך להגיע לדרבנן, לא צריך להגיע ליום השני. כבר ביום הראשון, מה אכפת לי שהוא פספס את החזרה? עדיין סוף סוף הוא צריך לשמוע 30 תקיעות מהתורה. יש כאלה שהוא בחזרה לא תוקעים בכלל. לא רק שלא תוקעים, לפי מרן אמרתי, אסור לא עושים לתקוע. חזרה בכלל, לא עושים חזרה. לפי מרן אסור לתקוע, בכלל, גם אם עושים חזרה. לא, יש כאלה שלא עושים חזרה. נכון? יש כאלה שלא עושים חזרה בכלל. נכון. תימנים, שמעתי שלא עושים חזרה. לא רק אתה תימני. עושה 100 תקיעות. מה? לא עושים חזרה במוסף. איך הם תוקעים 100? אין 100, עושים 70. עושים רצוף, לא צריך לא דווקא עושים 100, לסדר. לא עושים 100. מה? לפי מרן 70 מספיק. אשכנזים תוקעים, ובלחש הם לא תוקעים. 100, יש כאלה שלא תוקעים 100. אשכנזים לא תוקעים בלחש. בעיר היטב מאיר בסימן תרע"א אומר, יש שם איזה מחלוקת בהלכות חנוכה, אומר, זה חידוש שכאן הספרדים עושים כמו האשכנזים והאשכנזים עושים כמו הספרדים. זה בחנוכה. כן, חנוכה, אמרתי, מה אמרתי? זה התוספות זה הרמב"ם, מילה התוספות זה הרמב"ם. כן. בחנוכה, לא? זה לחנוכה. כן, נכון. האשכנזים הולכים לפי הרמב"ם ככה בעיר היטב מאיר שם. על כל פנים, איפה זה? אז כאן אין מעבירים על מצוות, כלל ס"ח. יש לו פה הרבה כללים בכל העניינים של המצוות. יש לו פה הרבה דברים. כן, כן. כן, אפשר. בדיעבד, עוד פעם, צריך לעשות לפי הסדר, אבל אם זה הברירה, זה הברירה. אז אין ברירה. איפה זה? ויש את השאלה של הרב יוסף, היה אחד חולה. הוא היה הולך לתקוע לו בבוקר את התקיעות, תוקע לו בבוקר את התקיעות והולך לזה. ואז הוא אמר, השאלה אם הוא יצא בתקיעות או לא יצא, כי זה לא בזמנים. אז יש מישהו אמר לו, כוון לא לצאת, תתקע לו ולכוון לא לצאת. זה לא פשוט כל כך, אבל זה... אז כאן אומר, קודם כל, קיים עלן אין מעבירין על המצוות. מה הכוונה? המצווה שתבוא לידו תחילה יעשנה ולא יניחנה. פני שרוצה... מה? לא, אבל עכשיו זה בוקר צריך לאכול. למשל, הגמרא אומרת ביבמות ע"א עמוד ב', שמתי... יאכל, אם הוא חולה. הרי קורבן פסח מעכב, קורבן פסח מתעכב, אם ההורים לא עושים ברית מילה לילד שלהם, אז אסור להם לאכול קורבן פסח. ומתי זה לא מעכב אותם? כן, גם להורים. הגמרא אומרת ביבמות ע"א עמוד ב', שהם חייבים לעשות את זה. והחובה רובצת עליהם, מוטלת עליהם. אם נולד ילד יומיים לפני פסח, אז ההורים לא יכולים לאכול? לא, לא, זה משהו אחר. מתי שביום השמיני מעכבים. מתי שמעכבים ביום השמיני, אז אומרת הגמרא שהם מתעכבים, חבושים, בשעת עשייה, ומצוות מילה מוטלת עליהם ולא על אחרים. רק אם ההורים לא עושים לו, אז החובה רובצת על בית דין, והראש מסביר שזה לאו דווקא על בית דין, אלא הכוונה על כל ישראל. מה שכתוב בית דין זה הכוונה שיש להם את הכוח, אבל זה לאו דווקא בית דין. אלא כל מי שיכול לעשות את המילה, הוא חייב לעשות. הוא מוטל עליו, כן, מתי שההורים לא עושים. אז... אם ההורים לא רוצים. כן, חבושין בשעת עשייה, ומצוות מילה מוטלת עליהם ולא על אחרים. כאן רש"י כותב שזה לא מוטל על אחרים, לא כמו הראש. ולכתחילה זה מוטל עליהם כמובן, זה לכולי עלמא. עוד איזה, אני יודע מישהו שלא עשה בית מילה, אבל אני צריך לתפוס מילה. לא, אם הוא לא רוצה זה בעיה שלו. כי כשהוא גדל זה כבר המצווה עליו, כשהוא גדול. כן, הבן אדם עצמו שלא עשה את הברית מילה, הוא חייב למול את עצמו. כן? הוא חייב לעשות לעצמו ברית מילה. כן, אבל... כן, זה מה ש... צריך להבין את הרמיזות של... כן. אז חבושים... אבל למה יצחק לא אמר? אם אתה חושב שהוא כל הזמן רומז, זה לא תבין משהו שלא תתפגע אחר כך. חיים. חס ושלום, מה דבר פתאום? ברור, לא תדבר. אבל למה יצחק לא אמר לבשר? זה בסדר. הוא התכוון אליך, הוא התכוון אליך. למה אתה קופץ? למה יצחק לא אמר לבשר? וואו. ראיתי קראתי מדרש היום, שמקום כתוב, חיים כתוב 10 פעמים חיים, מה זה חיים? איך? ב10 מקומות כתוב על 10 דברים שהם לא חיים. יפה. אבל 10 דברים שהם חיים. אז אומרת הגמרא, אז הראל שההורים שלו לא עשו לו ברית מילה,
אז מה הדין? הם אינם יכולים לעשות את פסחם, ושחט שלוחן עליהם, והשמנה נקרא שאם יצאו בשעת אכילה, מילת בנו מעכב אותו. שזה מעכב אותו מלאכול. אז אתה רואה, אגב, גם רואים מרש"י עוד משהו, עוד חידוש, שרש"י אומר שגם האמא שלו חייבת. גם האמא חייבת לעשות ברית מילה לילד שלה. ככה לומד האור זרוע. לא, אגב, שם הגמרא אומרת לא ככה. הגמרא אומרת שהיא לא חייבת בדבר. הגמרא בקידושין כ"ט גם כן, עמל ימול. מי שחייב בברית מילה, הוא חייב לעשות ברית מילה. אבל מי שלא חייב, אבל רש"י לומד שאישה גם כן, אמא חייבת כן לילד שלה, לעשות לילד שלה. זה גם התוספות ריד כותב, זכור לי עכשיו אני נזכר, בקידושין כ"ט, הוא כותב שמה שהאמא חייבת להתעסק בדברים שמסביב, שנלווים. לדאוג למועל או... מה? כן, השאלה אם היא חייבת, אם היא חייבת על זה, אם היא לא עושה. בפשטות היא לא חייבת על זה, כי זה מצוות עשה של זמן גרמה. אבל יש אומרים שהיא חייבת על זה ממש. על כל פנים... אבל היא לא מתחילה כמו הילד. כמו הילד כרת. אז היסוד הזה שמי שיכול לעשות רק אז הוא חייב, זה כמו שכותב החינוך למשל. החינוך כותב שהרי כל ישראל חייבים על הקרבה תמידית. אומר ספר החינוך, ובפרט הכהנים שהם הכי קרובים לזה. אז לכן שהמצווה הזאת חלה עליהם, שזה בידם, הקרבה של התמידים, אז לכן הכהנים הם הכי הרבה רובצת עליהם המצווה הזאת של לדאוג להקרבת תמידים כל יום. בכלליות זה חל על כל ישראל, אבל ככל שאתם יותר קרוב, זה כעין הרידב"א המפורסם שהבאנו כמה פעמים, שהרידב"א כותב בראש שנה ט"ז עמוד ב', שהרידב"א אומר שמתי אדם חייב לקבל את פני רבו. אם הוא גר בעיר שלו, אז הוא צריך לקבל את פניו לכתחילה כל יום. צריך ללכת לקבל את פני רבו המובהק, או גדול הדור, גם אם הוא לא רבו, צריך לקבל את פניו כל יום. ללכת לראות אותו ממשפט כבודו, לראות אותו כל יום. מה? אז ברגל, אומר הרידב"א, זה מדובר על אנשים מאוד רחוקים. זה כולה של התורה כביכול. התורה אומרת, אז מתי... שיצא לו רגל פעם בשנה. ברגל ללכת ברגל. גם ברגל, כן. וגם שיזהר, כן. היה אחד שבא לרב ינון חורי, והוא רצה לבזות אותו, אז הוא בא אליו ככה באמצע הסוכה ושם לו רגל על השולחן. אז הוא אמר לו, באת לקבל את פני רבך ברגל? לא בבאר שבע קבלו, לא? מה? יכול להיות. מי, רבי חי חיים חולי בבאר שבע? הרב ינון. ינון זה גם, זה הבן שלו. ינון ואליה אני שולח. רבנו, שאלה. כן. אנחנו, כשמתחיל החורף, מבקשים איתנו בחדשות להזין את השעון קדימה, נכון? מתי, אחורה, מתי, באיזה תקופה, השמש נתתה 15 מעלות אחורה. אצל חזקיה המלך. אצל חזקיה המלך. כן. רציתי רק לשאול, משהו לא ברור. כן. אגב, מישהו יודע, נבוכדנצר, מה היה המקצוע שלו לפני כן? סופר. אצל המלך. נכון, סופר. עוד שאלה. השאלה שלי לא. שלישית אחרונה. כשהשמש נתתה 15 מעלות, אז המלך, נבוכדנצר, שלח אותו כשגריר אליו, וביקש ממנו לכתוב איגרת. עכשיו, באיגרת היה כתוב המלך. נכון. בהתחלה כתב המלך. אז הסופר כתב לא, כתב האל. האל, המלך, בגלל זה הוא קיבל את המלוכה ל4 דורות. כן. הוא והילדים שלו. הקטע הזה של הפציעה, של 3.5 פציעות, לא ברור לי. יש מקום 3 ויש אומרים 4 פציעות. אז מה לא ברור לך? לא, פה התערב המלאך גבריאל. כן. ב3.5 פציעות, ובגלל זה אומרים, ובגלל זה אנחנו לא, בגלל זה לא הגענו לעבדות. העם היהודי לא הגיע לעבדות. נכון. כי הוא נתן לו סתירה. הוא התחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא. עשה לו הגבלה למביא. עשה לו הגבלה למלכות. רצה לסתור את כל התהילים של... כן, זה אחד מהטעמים. ושואלים ברב. זה הסיבה. זה אחד מהטעמים. אתה רואה, חידשת לי עכשיו. כן. ושואלים על זה... סימן קכ"ג. בית יוסף. מה בכך שהוא היה משבח ומצבח?
כן, כדי לראות, אומר הרבי מקוץ, כדי לראות שגם אחרי שאתה מקבל איסורים אתה משבח, אז אתה מגנה. כי דוד המלך אפילו שכל משבריך וגליך. נכון? בדיוק. בדיוק, נכון? תמיד, כל זה שעוד עשה, תמיד דוד המלך. כן, הרבי מקוץ אומר, שלמה גבריאל, כתוב בגמרא ככה, תנו רבנן, בשעה שהפיל נבוכדנצר ראשת חנניה מישאל ועזריה לכבשן האש, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, לך ואחיה מתים בבקעת דורה. כיוון שהחיה אותם, באו העצמות וטפחו לו לאותו רשע על פניו. אמר, מה טבען של אלו? נכנסו ככה העצמות, ריחפו, דרך החלון נכנסו, עקפו את המכסה של היתושים. יש כמה דעות פה בגמרא לפני זה, כן. יש אומרים שבט אפרים, יש אומרים שזה היו כאלה שהלוו בריבית, יש אומרים שזה היה מתים שזה היה יוצא מצרים. סליחה, לא יוצא מצרים, בני אדם שכפרו בתחיית המתים. יש כאלה אומרים שזה בני אדם שחיפו את ההיכל כולו שקצים ורמסים. הם אלו האנשים. ויש אומרים שזה האנשים שהיו מאוד יפים. שמתי שהגלה נבוכדנצר הרשע את ישראל, היו בהם בחורים שהיו מגנים את החמה ביופיין. כן? את השמש, מרוב היופי שלהם, השמש הייתה מכוערת לידם. מה? והיו כסדיות רואות אותם, גויות היו רואות אותם ושופות זבות. כן, היה נופל מהם הרבה דם, היה זורם מהם הרבה דם. אמרו לבעליהן, סיפרו את זה לבעליהן, כן, מעניין שהבעלים שלהם לא... כן, פה זה לא רק דם, זה היה נחלים. אז בעליהן אמר למלך, ככה כל הבעלים כינו לנשותיהם, והמלך ציווה והרגום ועדיין היו שופות זבות. גם אחרי שהרגו את כל הבחורים האלה, עדיין הם היו חושבים על הבחורים האלה, היפים, ועדיין הם היה יוצא מהם דם. כן, זה גמרא בשבת קל"ט עמוד ב' שהיה בועל את כל המלכים היהודים. הבחורים עצמם לא כתוב שהוא היה לוקח דווקא את האנשים החשובים, היה עושה גורלות, נבוכדנצר היה עושה גורל, והוא גם כן רצה לעשות לצדקיה המלך, רצה לעשות לו את המעשה הזה, מעשה סדום ועמורה. הקדוש ברוך הוא העניש אותו שהאריך לו 150 מטר את האמה שלו, כן? עשה לו 300 אמה, בדיוק כשהוא עשה מסיבה לכל המלכים, זה היה שם על כל השולחנות, כן? ככה הגמרא אומרת, כן? לא סיפרתי בדיחה, סיפרתי את האמת. לא, מקודם סיפרת בדיחה. בכבוד, כן, בטח, בשמחה רבה. של השמש והירח. כן. שתי נשים נפגשות, שתי קוביות נפגשות, שתי קוביות נפגשות, ואחד אומרת לשנייה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה יותר קרוב, אנגליה או הירח? כן. אומר, איזה שאלה זו? אנגליה היא רחוקה, והירח יותר קרוב, את פותחת את החלון, את רואה את הירח. כן. יש לך עוד אחד? תגיד לנו. בדיחות קרש. לא, חדשן. בדחן ראשי תיבות, דברי חכמים ונחת נשמעים. כן? ככה כתוב בקהלת פרק ט'. מכל מקום, אז אומרת הגמרא, סליחה, הבנתי אותך, נשמה. הכל בסדר, צריך להתרגל פה כן. אומרת הגמרא, יוצג זהב רותח לתוך פיו של אותו רשע. שמה? שהוא התחיל לשבח מלכותי, מלכות עולם, שולטנים דר ודר, התחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא. אז אומרת הגמרא, אלמלא בא מלאך וסתרו על פיו, ביקש לגנות כל שירות ותשבחות. אז אומרת הגמרא שהיו שם 6 ניסים נעשו באותו היום. צף הכבשן, נפרץ הכבשן. מה? כן, אז זה בא, לכן בא גבריאל המלאך ונתן לו סתירה כדי לראות אם הוא עדיין ממשיך לשבח. מה? לא, הוא אמר, התוהי כמר רב רבין, מלכותי מלכות עולם, שהמלכות של הקדוש ברוך הוא מלכות כזאת גדולה, אחרי שהוא ראה את הנס הזה שמגיעים העצמות, שהנביא הצליח להקים אותם לתחייה, שיחזקאל הנביא הצליח להעמיד אותם על רגליהם. אז הגמרא אומרת, מתי הם הפסיקו, אותם נשים, מתי שרמסו אותם גם כן, רק אחרי שעשו אותם, הם התעדו הבחורים כביכול, פררו אותם לפירורים, רק אז אנשים כבר זהו, כאילו נרגעו מהתאווה שלהם. רגע, זה הפסוק שמי אמר? נבוכדנצר הרשע. הוא אמר לתוהי כמה לוי פסוקים. כן, נכון? כמו שלומדים מכולם. מה המשמעות של זה?
כאילו, הכוונה, כמה הקדוש ברוך הוא יש לו כל כך הרבה מלאכים. כמה מה? כמה גדולים הם של הקדוש ברוך הוא. כן. המופתים. מלפנו מבעמות הארץ ומעופות השמיים יחכמנו. מה הגמרא לומדת מהפסוק הזה? היינו לומדים. צניעות, יפה, מחתול, מאריות מיונה, גזל מנמלה, ומה זה שלטנים? עירובין קוף עמוד ב'. שלטון שלו זה בכל דור ודור, בכל מיני צורות של נצחים. אנשים. עם טיטוס ונבוכדנצר ופרעה וכל הסגנונות של המלכים. תוהי כמה רבים, כן. תוהי כמה תקיפים, מלכותי מלכות עליו. מלכות שלו, מלכות של עולמים, כל הזמן. כמה הרברבים, כמה גדולים המעשים של הקדוש ברוך הוא. ותימאוי, כמה דברים תמוהים שאנחנו לא מצליחים להבין איך אפשר לעשות דברים כאלה. והקדוש ברוך הוא לעילה מן כל ברכתה. נכון? אפילו שנבוכדנצר היה מחשב גדול, כתוב שבזמן שהוא היה חי, אומרת הגמרא, אף בריאה לא הייתה מעלה חיוך על שפתותיה. אומרת הגמרא, אף אחד לא יכל לחייך, כן? הוא עשה לכולם עיצוב של הפנים, אז כולם היו ככה, לא רצו שכל הדברים יצאו להם. אומרת הגמרא, רק אחרי שהוא מת, התפגר, הצליחו לחייך. והיה מטיל למה גדולה. הנה אומרת הגמרא, כתוב, אסור לעמוד בביתו של אותו רשע. גם אחרי שהוא מת, אסור ללכת לבית שלו, לבקר. כל ימיו של אותו רשע נמצא שחוק בפה כל בריה, שנאמר, מאיפה לומדים שלא היה שמחה? כי כתוב בישעיה י"ד, נחה שקטה כל הארץ, פצחו רינה. מתי שנחה שקטה כל הארץ, מתי שנבוכדנצר התפגר, רק אז פצחו רינה, רק אז יכלו לשמוח. אז אומרת הגמרא, הוא היה מטיל פור על גדולי מלכות לדע איזה בן יומו של משכב זכור. כן? היה עושה גורלות. ושנאמר, כמו שכתוב, כל מלכי גויים כולם, מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, כי כתוב, כל מלכי גויים כולם שכבו בכבוד איש בביתו. אחרי שהוא מת. אבל, ולכן אומרת הגמרא, בשעה שביקש אותו רשע לעשות לאותו צדיק כך, נמשכה עורלתו 300 אמה. והייתה מחזרת על כל המסיבה כולה. מלכים שהיו מסובים ויושבים לפניו. מה? כן. שנאמר, שבעת הקלון מכבוד, שתי גמתה. איך הלשון שם בפסוק? שבעת הקלון מכבוד, שתי גמתה, והערל תיסוב עליך כוס ימין אדוני, וכי קלון על כבודיך. כתוב בחבקוק, פרק ב' פסוק ט"ז, שבעת הקלון מכבוד. הוא חשב, הוא הזמין, הוא גם עשה על זה מסיבה, כן? הוא רצה לקבל פידבק. כי הרי כתוב יש כמה ראיות לזה, שבן אדם שהוא חלש, אז הוא מנסה לקבל גיבוי, אבל בן אדם, כמו למשל כתוב, בפי ישרים תתרומה, ובשפתי צדיקים תתברך, ולשון חסידים תתקדש, ובקר קדושים תתעלל. אז אומרים המפרשים, מה זה בפי ישרים תתרומם? שהכוונה שמישהו ישר, זה הכוונה לדרגה יחסית פחותה, אז הוא בפה, הכוונה משהו חיצוני יותר, שכולם שמים לב למה שהוא עושה. בפי ישרים תתרומם. שפתי צדיקים, שפתיים, זה כבר משהו יותר פנימי, כן? עם הפה האדם מדבר וכו'. אבל שפתיים זה משהו כבר יותר פנימי. ושפתי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתקדש, שם זה כבר קדושה, שהם עושים את הדברים שלהם. ובקר וקדושים תתעלל. קדושים זה הדבר הכי פנימי, הכי שורשי. מישהו קדוש, הוא עושה את כל המעשים שלו, ואתה לא יודע עליו כלום. כן? זה מישהו קדוש, ובקר וקדושים. זה ממש בפנים, עמוק עמוק מאמצענו. בכלל לא שם לב שיש כזה אחד שמתהלך איתך. כמו שהלשון המפורסמת של החזון איש באיגרת י"ג בקובץ איגרות חלק א', ואומנם האיש הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים ונדמה כבן אדם, אבל באמת הוא מלאך. הדר עם בני תמותה וחי חיי אצילות ומרומם על כל ברכה ותהילה. זה הלשון של החזון איש. ואומנם האיש הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים ונדמה כבן אדם, אבל באמת הוא מלאך, הדר עם בני תמותה. נכון, שרתי את זה בסוף החתונה. ואומנם האיש הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים ונדמה כבן אדם, אבל באמת הוא מלאך, הדר עם בני תמותה וחי חיי אצילות ומרומם על כל ברכה ותהילה. גם הוא כותב, חזור בך בן אדם, חזור בך, כי מחר תתחרט, מאשר היום תשחק. וימי הנעורים עוד יעברו, והעולם קים זועף. וזה כל פרי החיים, להתענג על עמל התורה, וזה כל פרי החיים, להתענג על עמל התורה, עמל שיש בו יתרון לנצח. זה הלשון שלו.
עשייה בבריאה, ככה ראיתי. מה? כל הם מה השיגו בעולם העשייה, אבל הם הפילו עד עולם האצילות, זה הגדולה. לא, אבל שאת העשייה הם האצילות- הפכו לאצילות. לא, יש בסדר, הוא לא מתכוון לעולם האצילות, הוא מתכוון שהם אצילים, מצד אצילות, מצד העניין של הרוממות. הוא לא מתכוון עכשיו לעולם האצילות. על כל פנים, אז שם כתוב, והאריאל בגימטריה זה 300. אז מכאן לומדים שזה היה 300 אמה. ובשעה שירד אותו רשע לגיהינם, רעשו כל יורדי גיהינם, אמרו שמן למשול עליהם הוא בא. אפילו כשהוא הגיע לגיהינם חשבו שהוא הולך עכשיו להסתרר, לקחת את המושכות של הגיהינם. פחדו ממנו, כולם רעדו מנבוכדנצר. כל אלו שהיו בגיהינם עוד הספיקו לרעוד מרוב הפחד שנבוכדנצר עכשיו הגיע להיות איתם בגיהינם. כן? מהגמרא משמע שיש גיהינם, אין עוד משהו יותר גרוע, כי משמע שכולם היו באותה סירה. כי למה כתוב שהוא הגיע? אולי כשהוא הגיע אחרי הרבה זמן לגיהינם, טוב. הרבה הפסקה הגיעה לגיהינם. כן, אבל בגמרא למה מה? ישר הוא הגיע לגיהינם, כתוב בשעה שירד אותו רשע לגיהינם, רעשו כל יום, טוב, אולי בשעה, לא ראיה. הרבה הפסקה הגיעה. אמרו שמן למשול עליהם הוא בא. מי צריכה לקרב את הגיהנום? מה? מי צריכה לקרב את הגיהנום? מי? בחו"ל, של קורח. של קורח. למה? לא יודע, ככה שם... כתוב שכל פעם בליקוטי ההלכות הוא מביא בהלכות, איפה הוא מביא את זה? בהלכות, בליקוטי ההלכות הוא מביא בשם ספר עמק המלך, בהלכות חובל ומזיק נראה לי הלכה ב', הוא מביא שמה שכל פעם שיש מישהו שמת על קידוש השם, אז משביתים את הגיהינם לג' ימים, מעלה בשמיים. מה? יש חודש כן, זה עוד עניין, מצד העניין של החשיבות, אבל הוא אומר כל פעם שמישהו מת, אפילו באמצע שנה, מת על קידוש השם, שאלה מה זה קידוש השם, זו עוד שאלה, שהאדם דווקא שואלים אותו אם אתה מוכן או לעבור על מצוות, או למות על קידוש השם, זה נקרא למות על קידוש השם. אבל סתם ככה בן אדם שהורגים אותו בגלל שהוא יהודי, זה לא נקרא שהוא מת על קידוש השם, יש לו מעלה גדולה, שיש לו איסורים גדולים, הוא נקרא רוג מלכות, אבל הוא לא נקרא מת על קידוש השם עם המעלות הגדולות של זה. למות על קידוש השם, כן, אבל זה משהו אחר, זה דרגה למטה. הכוונה, יש לו מצד האיסורים שלו, יש לו מעלה, מצד שהוא מת באיסורים. אבל בן אדם שחילל שבת עכשיו, והוא מת, גם אם היו שואלים אותו, אתה עכשיו חוזר בתשובה, או שאתה נהרוג אותך, הוא לא היה... כשהיו באמסטרדם, אז היו אומרים, אני לא יודע. כלומר, אם אפשר להגיד שלא יהודי, זה בעיה, כלומר... כן, כתוב בשולחן ערוך ברודה בסימן קנ"ז. שולחן ערוך אומר אפילו. מה לא בדיוק? אומר שמותר לעשות, לשנות, הכוונה, אבל לא להגיד במפורש שהוא עובד. משה, הרי משה רבנו מה עשה משה? איש מצווה אמר. כן. באמת שאומר איש מצווה. 10 שנים ישב בכלא. 10 בטח. שנים ישב בבור. 10 שנים שם אותו בבור, אז נשאר למצרים. כן. אז באמת זה אומר... תשמע, אני פיקסטני למשל, אבל אני מרוקאי. הבנת? כן. שיהיה לא הבנה. נגיד לו, אני לא יודע. לא יודע, זה הכחשה. כן, ופה. הוא לא משקר, אם הוא מרוקאי. זה מותר להגיד. זה שינוי. בדיעבד. כן. לא אמרתי את העדה. לא, אבל אם הגיע למצב שהם שואלים אותו. אני הייתי שמה, הייתי מרביץ כאילו ליהודי, כאילו איתם. היה את הדרוזי. כן? לא. היה דרוזי את מכבי. לא. הוא מדבר מה יש ערבית. לו לעשות שם? אז הוא התחיל לדבר עם אמר לכל האוהדי מכבי שהיו לידו. ספורנו כותב שאם אדם הראשון היה מודה שהוא חטא, אז הקדוש ברוך הוא היה מעביר את החטא ממנו. אם הוא היה אומר חטאתי, טעיתי, עוויתי, פשעתי, אז השם היה מעביר את חטאתו. זה רואים כמה הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. שבן אדם על מת תוקו, איך כתוב בישעיה, כן, על מת תוקו, או תוסיפו צרה. יש הרבה אנשים שהם מכים על חטא, אבל בשביל מה? בשביל להוריד כמו בן אדם שהוא לוקח את השקית של הקמח, והוא מוריד, למה? בשביל להוסיף עוד חטאים. כן? אז באמת זה העניין שבן אדם מכיר את המציאות הזאת שהוא חוטא, מכיר את המציאות הזאת, אז הוא יודע לעשות תשובה. כי אם אדם... זה מה שהבנים שלך נע. מה? כן, ששאלו אותם בדיוק, בכיתנו, זה נמוד ב'. אז לכן זה העניין, כמו שאמרנו, שבן אדם שהוא מזהה את
על מה דנה הוטבעו, מי ירה אבן פינתה, אז ממילא הוא יודע על מה לעשות את ה... כן. נכון. אז לכן באמת זה ההסבר, כמו שמביא פה החיי אדם, שמצווה שתבוא לידו, לא ימתין, יעשנה ולא יניחנה, מפני שרוצה עכשיו לעשות אחרת, ואחר כך יעשה זו, וכל שכן שניחנה לגמרי כדי לעשות אחרת, זה איסור מהתורה, שנאמר שמרתם את המצות, כריבי המצוות בחיריק, שלא תחמיץ ותיעשן, מכל שכן שאסור להחמיצה בחינם, ולעשותה אחר כך, וזה שאמר תחמיצנה לזמנה, וזה נחלק לשלושה תנאים. א', שלא שייך אין מעבירין אלא כשרוצה לעשות שתי מצוות, כגון שרוצה להניח טלית ותפילין, שבאיזה שיפגע תחילה צריך לעשות. אבל אם אין לו פנאי, לקיים שניהם רק אחד, לא שייך בזה אין מעבירין. אלא אדרבה, הולכים אחרי המצווה החמורה, כגון ציצית ותפילין, אז תפילין חמורה שהיא קדושה ביותר וגם חובת הגוף, או אחת תדירה ואחת שאינה תדירה, אז תעשה את התדיר. למה? כי תדיר קודם, תמיד. וכן אם אחת עוברת ומצווה שנייה אינה עוברת, אז תמיד תעשה את העוברת, כמו שאומרת הגמרא, שאם בן אדם, קידושין כ"ט עמוד ב', אומרת הגמרא, אם בן אדם יש לו אפשרות או לפדות את הבן שלו, או לעלות לרגל. אז רבי יהודה אומר, יעלה. למה? כי זה מצווה עוברת, וחכמים אומרים, יפדה, שנאמר, בכור בניך תפדה. אז דווקא שמה שיש לנו פסוק שכתוב בכור בניך תפדה, אז באמת חכמים אומרים שאתה צריך לעשות את הפדיון הבן ולא לעלות לרגל. שיש אפשרות או לעשות פדיון הבן או לעלות לרגל, אז שמה יש פסוק בכור בניך תפדה, אז שמה הריבוי בא להגיד שאפילו שיש לך מצווה עוברת, בכל זאת תעשה את הפדיון הבן, אפילו שזה מצווה ממונית, יש לפי חלק מהראשונים, זו מחלוקת גדולה, האם זה עניין של מצווה יותר, או שזה עניין של חוב ממוני שיש לכהן. מה נפקא מינה? אחת מהנפקא-מינות, מחלוקת הרמה והגאון מווילנה בסימן שני ביורה דעה, האם אפשר לשלוח שליח לעשות, האם לכתחילה מותר לשלוח שליח לקיים את המצווה של פדיון הבן, או שצריך שאתה תעשה את זה בעצמך. אז אם נגיד שזה כמו כל מצווה רגילה, אז באמת מצווה בו יותר מבשלוחו. למה? כי זה מצווה רגילה, אבל אם נגיד שזה משהו ממוני, אז אין עניין דווקא שאני אעשה לפרוע את החוב, כי אני חייב איזה כסף מסוים לכהן, וזהו. אז אני יכול לעשות את זה לכתחילה גם כן על ידי שליח. אז זה המחלוקת שם ביורה דעה בסימן שני. אבל מכל מקום, אז שם יש לי פסוק מיוחד. אז בגלל שיש לי פסוק מיוחד, אז לכן אני אומר שאפילו שיש לך מצווה שהיא כביכול אתה יכול לפספס אותה, אבל בכל זאת תעשה את הפדיון הבן, ואל תעלה לרגל. אז שם יש לנו פסוק מיוחד, אבל באמת בשאר המצוות עדיף לעשות את המצווה שיכולה לברוח מתחתיך, מאשר לעשות את המצווה שהיא באה אליך ראשונה. אפילו שלכתחילה תמיד אנחנו לא במצווה באה להתחיל לתחמיצנה. אבל במצווה שהיא עוברת, אנחנו נעדיף את המצווה שהיא עוברת. לכן למשל כתוב גם כן ביבמות ל"ט עמוד א', אומרת הגמרא, מה הדין כשיש לנו ייבום של גדול, שהוא נמצא במדינת הים, ויש לנו חליצה של קטן עכשיו. אומרת הגמרא, אז תעדיף גם כן, אפילו שהוא גם קטן וגם חליצה, שזה משהו שכביכול משהו שלא טוב לכתחילה, אבל בכל זאת תעשה את המצווה הזאת, מאשר שאתה תחכה עד שהאח הגדול יבוא ממדינת הים. הרי בדרך כלל הייבום זה חל על האח הבכור. ככה אומרת המשנה במסכת יבמות כ"ד עמוד א', שלכתחילה הייבום מוטל על האח הבכור. אז אפילו שיש פה אח בכור שרוצה לעשות ייבום, אבל אנחנו צריכים לחכות לו הרבה זמן. אז עדיף לעשות את המצווה של החליצה עכשיו, ולא לחכות לו עד שהוא יבוא ממדינת הים, לאח הבכור. מה? האח הבכור לא נמצא. אם האח הבכור לא נמצא, אז אנחנו לא נחכה לו. אפילו שאומר, אני כן רוצה לעשות. מי יעשה? מה? אין רוצה, אז היא צריכה לעשות מה שכתוב בתורה. רגע, אבל מי עושה? היא לא יכולה לרצות. אלא אם כן, היא אומרת, אני לא רוצה להתחתן בכלל, שאז בכלל אין מצווה. האח שמתחתיו יעשה? כן. מה? כן, אח שמתחתיו, זה הולך לפי הסדר. לפי הסדר הולך. כן. כמו שהיה עם אלימלך, היה מישהו לפניו, הוא לא רצה. כן. לכתחילה זה האח הבכור, כי כל המצווה של לכבד את האחים הגדולים כתוב בחינוך, במנחת חינוך, במצווה ל"ג, שזה רק בגלל הכבוד של ההורים. לכן מה נפקא מינה? שאם הם נפטרו אז כבר יורד הדרגה של החיוב. עדיין כמובן שההורים מרגישים בצער של הילדים שלהם, אבל זה לא כזה חזק כמו בחיים חיותם, שהם כואב להם יותר כשהם רואים שהאחים כועסים. הגמרא אומרת למשל בקידושין פ' עמוד ב', הגמרא אומרת שרוב האחים תמיד במריבות אחד עם השני בגלל הירושה, שהם תמיד מרמזים אחד לשני, אומרים לו חכה, אתה זוכר וכולי, כמה אני צריך לקבל. אז ככה אומרת הגמרא, שרוב האחים שונאים אחד את השני. אז דווקא אחים מאבא, אבל אחים מאמא אומרת הגמרא, בגלל שהם לא הורשים אז הם לא שונאים. אבל כל פנים, וזה היה הרבותא, זה היה החידוש אצל משה ואהרון, שבכל זאת הם אהבו אחד את השני כל כך, שהם הרגישו, כשאהרון הכהן קיבל את השמן המשחה, משה רבנו הרגיש כאילו זה נוזל עליו, הוא ממש הרגיש את הטיפות, עד כדי כך.
כמו אחים תאומים. אז כמו שאמרנו, ואפילו אם יש לפניו מצווה דאורייתא לעשות היום, רק שכשיעשנה היום לא יוכל למחר לעשות מצווה דאורייתא אחרת שהיא חמורה מזו, מצווה שלמחר עדיף. לכן למשל הוא כותב את תרומת הדשן בסימן ל"ה, שאם יש לבן אדם אפשרות לעשות ברכת הלבנה מוקדם או לעשות אותה במוצאי שבת, אז הוא סובר שצריך לעשות אותה במוצאי שבת כדי לעשות אותה בהידור. אבל בחזון עובדיה חנוכה הוא סובר שצריך לעשות אותה מיד. אומר עדיף לעשות אותה מיד ולא לחכות למוצאי שבת. זריזים מקדימים עדיף על ברוב עם ועדיף על כבוד. כמו שכתוב בראש שנה ל"ב עמוד ב', אומרת הגמרא, כל מצווה שאתה יכול לעשות אותה ישר, אז תעשה אותה. לכן כתוב ברש"י במגילה דף כ' עמוד ב', רש"י כותב, כן? לכן רש"י כותב שהיה מקום להגיד שאם אדם לא עושה את המצווה ישר, אם אדם לא עושה ברית מילה ישר, אז הוא בכלל לא מקיים מצווה, שזה בכלל פסול עד כדי כך. ולכן היה צריך חידוש מיוחד של המשנה שתגיד שאפילו אחי זה תופס, אפילו שהוא עושה זה קצת מתמהמה, עדיין זה חל. אבל באמת כל מצווה שאדם, הרב שלמה וולבה היה אומר שנכון שלכתחילה כדאי להתפלל מנחה קטנה, כמו שהרחנו פעם, אבל הוא אומר אני לא יכול, כיוון שכבר הגיע הזמן של המנחה, הוא אומר אני לא יכול כל כך הרבה שעות בלי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אני חייב להתפלל מנחה גדולה, למה אני לא יכול בלי לדבר כמה שעות עם השם יתברך? מה? כן, אבל הוא אומר 18 זה מציאות אחרת, כן? הוא אומר, 18, אתה באמת, אתה חש, באמת הוא פעם אחת המתינו, הוא והרב דן סגל, המתינו לאיזה טיסה מסוימת, והם פשוט לא שמעו, ממש היה צריך לצאת לאיזה טיסה מיוחדת, והמטוס התעכב עד השעה שהוא סיים את ה-18, הוא התעכב באורח פילי, התעכב, כמו הסיפור שכולם מכירים עם זה מה? הרב דן סגל. הרב דון סגל, ככה מספרים עליו. הוא והרב שלמה וולבן. נראה לי על שתיהם מספרים את הסיפור הזה. אני זוכר בעיקר עליו. על כל פנים, כן, על אישור. אז באמת אמרו שהיה גם כן אחד, היה פעם לפני 30 שנה בערך, היה מישהו תשס"ב, היה מישהו שמיהר לטיסה, אבל הוא שכח את התפילין שלו, שכח אותם בשדה התעופה. כן, שכח אותם בשדה התעופה. אז ממש מיהרו אותו מהר בשדה התעופה, אבל בכל זאת הוא עיכב את הטיסה. בסוף זה היה המטוס של הטיסות שם, של אותם רשעים, ובגלל שהוא עיכב אותם, אז הספיקו הרבה להינצל. בזכות המצווה של התפילין שהוא עיכב אותם חצי שעה, והוא בכלל לא היה במטוס. כן, שכח את התפילין, אז אתה רואה מי זהו, לא לעלות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפקח ובעלם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.